בשבטת ויקהל שנת תשפ"ב. השבת גם נקראת בשם שבת שקלים, על שם הראשונה מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים במהלך חודש אדר. פרשת שקלים, אלה פסוקים בפרשת כי תישא שקראנו בשבת שעברה, והיות והשנה היא שנה מעוברת, אז פרשת השבוע היא פרשת ויקהל. בדרך כלל פרשת שקלים קוראים אותה כאשר קוראים בתורה פרשת משפטים. יסוד הדברים מופיעים בגמרא, במסכת מגילה. אומרת הגמרא, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת קוראים בשבת שקלים. כאשר ראש חודש אדר חל להיות בשבת, אז קוראים בתורה בפרשת שקלים. חל להיות בתוך השבת, אם ראש חודש חל במהלך השבת עצמה, כמו בעזרת השם בשבוע הבא ראש חודש יהיה בימי חמישי שישי, אז מקדימים לשבת שלפניו ומפסיקים לשבת אחרת. אז השבת הזאת קוראים פרשת שקלים, שבת הבאה פרשת קודי תהיה שבת הפסקה, לא יקראו שום תוספת מעבר לפרשת קודי, בפרשת ויקרא בעזרת השם יהיה שבת זכור. זה הסדר. בספר שנקרא בשם מעשה רוקח הוא מאיר הערה נפלאה, למה המשנה מתייחסת למצוות מחצית השקל בתור שקלים. ראש חודש אדר שחל להיות בשבת קוראים בפרשת שקלים. זאת לא פרשת שקלים, זו פרשת מחצית השקל. שואל הספר מעשה רוקח, לשבת הזאת קוראים שבת שקלים. זאת לא שבת שקלים, זה שבת של מחצית השקל, לא של שקל. שאלה נוספת הוא שואל, למה קוראים למסכת מסכת שקלים? המסכת נקראת מסכת שקלים, זה צריכה להיות מסכת מחצית השקל, לא שקל. כך הוא שואל, אומר, וגם לא מצאנו שהמשנה קוראת את זה מחצית השקל, המשנה עצמה קוראת את זה שקלים. אז אמנם רבנו עובדיה ברטנורה על תחילת המשנה במסכת שקלים אומר שאיפה שאתה תמצא את המילה שקלים הכוונה למחצית השקל, אבל למה לכתוב שקלים ולומר מחצית השקל? תכתוב ישר מחצית השקל, הרי המצווה היא מחצית השקל, היא לא שקל. ישנו פיוט שאומרים אותו בחלק ממקהלות האשכנזים בשבתות, שיש לנו ארבע פרשיות, שקלים, זכור, פרה וחודש, הם נקראים בשם יוצרות, זה השם שלהם. יוצרות שחברו אותם גדולי עולם, חלק מהיוצרות חוברו על ידי רבי לזר, מופיע רבי לזר הקליר. רבי לזר הקליר יש מחלוקת מי הוא היה, האם הכוונה רבי לזר בן ערך, כך מופיע ברשב"א, ותוספות אומר שהוא התנא רבי לזר ברבי שמעון, זה השם שלו. בכל אופן תנא כתב את הפיוט הזה, הפיוט הזה מבוסס על פסוק בשיר השירים. בשיר השירים בפרק א' אומר לנו שלמה המלך, אשכול הכופר דודי לי בכרמי עין גדי. יש כאן שבע תיבות בפסוק הזה, אשכול הכופר דודי לי בכרמי עין גדי. יש כאן שבע תיבות. על בסיס שבע התיבות האלה בנה רבי לזר הקליר, בנה יוצרות. הבית הראשון נקרא בשם אשכול, זה הבית הראשון. הבית השני נקרא בשם הכופר. השלישי נקרא דודי, אחרי זה לי, בקרמי, אחרי זה עין, ואחרי זה גדי. זה מה שמופיע בפיוטים האלה שחיבר רבי לזר הקליר. היות ויש לנו שבע ברכות בתפילות השבת, יש לנו שלוש ג' ראשונות, אחרי זה יש לנו מקדש השבת, ואחרי זה ג' אחרונות, אז לפני כל ברכה מכירים קטע אחד. לפני שמגיעים למגן אברהם, אומרים אשכול ליווי תאוות כל נפש, ואחרי זה מסיימים, גוננו במגן, כל רם וניצה. ואחרי זה ברוך אתה השם, מגן אברהם. אחרי זה מתחיל, מגיעים לפני מחיי המתים, מתחילים הכופר, ועד מסיימים ברוך אתה השם, מחיי המתים. וככה זה הולך לפני כל ברכה. זה הפיוט הזה שנקרא בשם אשכול הכופר. לכל אחד מהם יש פזמון, פזמון אחיד בכולם. והפזמון אומר כך, אור פניך עלינו אדון נשא, ושקל אשא בבית נכון ונישא.
בא ספר מעשה רוקח, ותר אומר, אני לא מבין, למה רבי אליעזר הקליר אומר, ושקל עשה בבית נכון וניסה, הרי נותנים רק חצי שקל. אז למה הוא כותב, ושקל עשה? עליו זה פחות שאלה, כי המשנה קוראת איזה שקל. אבל הוא שואל, למה רבי אליעזר הקליר, גם הוא כותב, ושקל עשה בבית נכון וניסה? אלה השאלות ששואל הספר מעשה רוקח. לפני שניגש לבאר את הדברים, נציב עוד כמה וכמה שאלות שמוביות בספר שנקרא שמן ראש, במאמר לפרשת שקלים, ששואל שאלה מאוד יפה. התורה פותחת את פרשת כי תישא בחובה לתת מחצית השקל. זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה להשם. שואל הספר שמן ראש, יש כאן מחצית השקל אחד שהיא מיותרת, אתה לא צריך אותה. אם היה כתוב זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל תרומה להשם. למה התורה חוזרת עוד פעם ואומרת מחצית השקל תרומה להשם? למה צריך לחזור על זה פעם נוספת? כך שואל הספר שמן ראש. שאלה נוספת שאנחנו צריכים לשאול על אותה דרך, ידוע לכולם שלתת חצי מדבר יש מעלה יותר גדולה לתת דבר שלם. כמו שכולנו מגיעים בירכות ברכות, כאשר יש לך אפילו חלה של חתן באורך של מטר, הוא פרס ממנה פרוסה אחת קטנה, ויש לך לעומת זה, יש לך לחמנייה בגודל של 5 סנטימטר. מה עדיף? 5 סנטימטר לחמנייה שלמה או מטר עם פרוסה? כולנו יודעים ששלם עדיף על חצי. אז למה צריך לקחת מחצית השקל? שהקדוש ברוך הוא יגיד, כולם צריכים לתת אותה תרומה, העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. בסדר, אבל תיתן שקל, למה מחצית השקל? כך הוא שואל, הרי זה דבר יותר שלם. אני רוצה להעצים את השאלה שלו. האברבנל והחזקוני וכותב עקדת יצחק לרבי יצחק קרמה, כולם כותבים אותו דבר, היה מטבע של שקל, ומהמטבע של שקל חתכו אותו לשתיים ונתנו חצי שקל. לא הייתה מטבע של חצי שקל, הייתה מטבע של שקל, כך אומר החזקוני, כך אומר גם אבן עזרא בפרשת פקודי, היה מטבע של שקל שחצו אותו לשתיים. אז למה צריך לעשות מטבע שחצויה לשתיים, לקחת מטבע ולחתוך אותה? אפשר במקום זה לתת מטבע שלם. אם היה לך מטבע של חצי שקל, אתה הולך, זה מטבע של חצי שקל. אבל על פי אברבנל, ועל פי אבן עזרא, ועל פי החזקוני, ועל פי עקדת יצחק, שזה מטבע שחצו אותה לשתיים, אז למה לחצות אותה? אם אני אומר שמחצית השקל באה לחפר על חטא העגל, כמו שדיברנו בשבוע שעבר, אתה בא לחפר על חטא העגל, לפי שהעגל נעשה בחצי היום, ונעשה בשש שעות, אז לכן זה מביא חצי שקל. למה? מה שנקרא חצי, חצי היום. יפה מאוד. אבל אם אתה אומר שעכשיו זה לא תרומה חצית השקל כפרת חטא העגל, עכשיו זה תרומה שלא הולכת לאדנים, אתה מדבר איתי כי באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכיליים, זה נועד למה? לקורבנות ציבור. אם זה נועד לקורבנות ציבור, אז למה צריך? למה צריך את זה שהנתינה הזאת תהיה בצורה כזאת שאתה מביא מחצית השקל? תביא שקל שלם, יהיה דבר מושלם יותר. שאלה נוספת על הדרך, מופיע בירושלמי שמשה רבינו, אותו דבר בתנחומה, בילקוט שמעוני, משה רבינו התקשה מה זה מחצית השקל. וידוע לכולם שכל מקום שמשה רבינו התקשה, הקדוש ברוך הוא הראה לו באצבע. למשל, בקידוש החודש, החודש הזה לכם ראש חודשים, במנורה, וזה מעשה המנורה. וגם כאן במחצית השקל נאמר זה ייתנו. איפה שכתוב זה ייתנו, מה זה אומר? מראה באצבע, הראה באצבע. מה קשה במחצית השקל? שקל, חצי ממנו. מה כל כך קשה? זה הרי דבר מטבע עם משקל מסוים. אז חצי ממנו. מה משה רבינו התקשה במחצית השקל? אומרים חז"ל, אתם יודעים? משה רבינו התקשה במחצית השקל. מה הראה לו הקדוש ברוך הוא? הוציא הקדוש ברוך הוא מטבע של אש מתחת כיסא הכבוד, והראה למשה רבינו, אמר לו, הנה, זה ייתנו, ככה זה נראה. רבותיי, חידוש גדול. מתחת כיסא הכבוד יש מטבעות. חשבתי מתחת כיסא הכבוד יש נשמות, הנשמות חקוקות מתחת כיסא הכבוד. פתאום מגלים לנו שיש שם מטבע של אש מתחת כיסא הכבוד. אם מטבע, למה מאש? ואם אש, אז למה מטבע? מה הקדוש ברוך הוא רצה להראות כאן? הראה לו,
משה רבנו התקשה, והראה לקדוש ברוך הוא מטבע של אש, מה מונח כאן? אלה שאלות נוספות שאנחנו בעזרת השם רוצים לבאר. שאלה נוספת על הדרך, גמרא במסכת מגילה דף י"ג. אמר ריש לקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שעתיד המן הרשע לשקול שקלים על ישראל, לפיכך הקדים שקליהם לשקלי המן, והיינו דתנן באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכליים. פירוש הדבר שמה? הקדוש ברוך הוא ידע שעתיד המן לשקול שקלים על ישראל, 10,000 כיכר כסף, אשכול על ידי עושי המלאכה כדי להשמיד את עם ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, תביאו אתם שקלים קודם, וזכות השקלים שלכם תגן עליכם מפני השקלים של המן. יפה מאוד. אומר שם תוספות במקום, כותב רבנו בחיי, המן עשה חשבון. מה החשבון שהוא עשה? הוא עשה חשבון שעם ישראל יצא ממצרים, מה היה המניין שלו? 60 ריבו, זה היה המניין שלו. 60 ריבו בני אדם על מחצית השקל, יוצא 10,000 כיכר כסף. כך כותב תוספות במסכת מגילה, כך כותב רבנו בחיי. נפלא ביותר. רבותיי, כותב היערות דבש, מה זאת אומרת? יבוא השקלים שלכם ויכניעו את השקלים של המן. המן רצה לתת שקלים לאוצר המלך, לחשברוש. מה השקלים שאתה תיתן יכניעו את השקלים של המן? השקלים שהמן רצה לתת לאוצר המלך. אומר הספר יערות דבש, יש לך טעות. הוא רצה לתת התרתם ככסף לצדקה לעניי ישראל, בשביל זה הוא נתן את הכסף הזה. הכסף הזה היה מיועד לעניי ישראל, זה מה שהוא רצה. ויות והוא שמע שנבוכדנצר ניצל על ידי מה? העצה שנתן לו דניאל וחטאיך בצדקה פרוק, אז הוא אמר גם אני אתן צדקה, זה הזכות של הצדקה. אז יוצא שהוא רצה לתת את הצדקה בשביל עניי ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, תקדימו אתם את השקלים שלכם לפני שהוא יביא את השקלים שלו, כי זה מה שנקרא צדקה מול צדקה. עד כאן דברי הגמרא. בא הספר שמן ראש ושואל שאלה מאוד יפה, מה הנוסח הזה שמופיע כאן, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם? מה זה הלשון הזאת? גלוי וידוע, גלוי וידוע לפני מלך מלכי המלכים, גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא יתברך שמו. למה צריך לומר גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם? אם אתה משתמש בנוסח הזה, לא ספרתי כמה מקומות בש"ס זה ישנם הביטוי הזה, אולי 10 פעמים בכל הש"ס מופיע גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם. למה הקדוש ברוך הוא צריך להשתמש בזה? גלוי וידוע לפניי. מה זה גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם? משמע שהסיפור הזה של מחצית השקל בנתינה הזאת קשורה לבריאת העולם. גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם. מי שאמר והיה העולם זה בשעת בריאת העולם. ברוך, ברוך אומר ועושה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. 10 מאמרות נברא העולם. יוצא שהעניין של הקדמת השקלים שלכם, להקדמת השקלים של המן, למה זה קשור? זה קשור למה שקשור לבריאת העולם. והשאלה, מה הקשר שיש בין זה לבריאת העולם? זאת השאלה. כדי להבין את הדברים, אנחנו ניכנס בעזרת השם להסבר, וההסבר הזה יביא אותנו לכמה וכמה רעיונות נפלאים לפני שנגש לפרשת שבוע. בספר שמן ראש, הוא עומד על רעיון מאוד מאוד יפה. ישנה גמרא במסכת ברכות, בסליחה, קידושין בדף מ. מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, שנאמר, אז נדברו יראי השם, איש אל רעהו, אומר הנביא מלאכי בפרק ג', ויקשב השם וישמע, ויכתב בספר זיכרון לפניו, לראי השם ולחושבי שמו. מה כתוב כאן? אז נדברו יראי השם, איש אל רעהו. ראובן אומר לשמעון, אתה יודע מה? בוא נפתח מניין ותיקין פה בבית הכנסת. פה יש כל בוקר שחרית ב7, בוא נפתח ותיקין. נפתח ותיקין, יתחילו ב5:45, ואז אתה לא יצא, אין מספיק מתפללים. אבל אז נדברו יראי השם. נדברו ביניהם, רק דיברו, לא יצא כלום בסוף. וישב השם וישמע ויכתב בספר זיכרון לפניו, לראי השם ולחושבי שמו. רק דיברו, כבר נחשב. אומרת הגמרא, שם במקום, אמר רב אסי, אפילו חשב אדם לעשות מצווה, ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. רצית לעשות מצווה ולא עשית אותה, מעלה הכתוב כאילו עשה. עד כדי כך שהמערי ברונה כותב בתשובה, שיש איזה השלכות הלכתיות. מה השלכות הלכתיות? הוא מביא אדם עלה ממרוקו לארץ ישראל, עלה מצרפת לארץ ישראל, נסע מברזיל לארץ ישראל, עולה לארץ ישראל. ולא עלינו ולא על אף אחד, בדרך
הוא עשה חניית ביניים באיזה מקום ונפטר. נפטר, בדרכו לארץ הוא נפטר. מה הדין שלו? הוא הגיע לארץ ישראל או לא? קברו אותו באיטליה. הגיע לארץ ישראל או לא? הגיע. הוא נסע לארץ ישראל, יצא לדרכו, מעלה עליו כתוב כאילו הגיע. שואל המערי ברונה, מה אכפת לך למה זה נפקמינה? ותודה למה זה נפקמינה? לגלגולי מחילות. כתוב שמי שקבור בארץ ישראל, לא יעבור גלגולי מחילות. מי שקבור בחוץ לארץ, עובר גלגולי מחילות. אחד שנסע לארץ ומת בחוץ לארץ, אומר המערי ברונה, כמוהו כי הגיע לארץ ישראל ולא יעבור גלגולי מחילות. מעלה וכתוב כאילו עשה, כאילו הגיע לארץ ישראל, עד כדי כך ההשלכות של הדבר הזה. יפה מאוד. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה לשאול שאלה. שאלה היפותטית, אבל בואו ננסה ביחד להבין אותה. בן אדם רוצה לתרום בבית הכנסת שלו, עושים התרמה. עושים שיפוץ גדול, ברוך השם, עושים התרמה, מבקשים מכל אחד מהמתפללים לתת 2,000 שקל. כל אחד שייתן 2,000 שקל, ב-20 תשלומים, 100 שקל כל אחד. יפה מאוד. אחד המתפללים בבית הכנסת, מתפלל בבית הכנסת, לא קבוע, יש לו עוד בית כנסת, אבל מתפלל שם. אומר, אתה יודע מה? צריך לתת 2,000 שקל, אפילו יותר. לתת, כל המוסיף מוסיפים, לא מגיע להם. בית כנסת מסודר, המסגנים עובדים, הבית כנסת נקי, הפינת קפה תמיד יש קפה ותה. מור השם, צריך לתת לבית הכנסת, המקום טוב, יפה מאוד. אבל הוא הולך לבנק, רוצה למשוך 3,000 שקל. מה לעשות? אומר לו הפקיד, תשמע, יש לך בעיה, אתה כבר נמצא ביתרת חובה של 2,000 שקל. כרטיסי אשראי צפויים להגיע 11,000 שקל, ברוך השם, ועכשיו אתה נמצא עוד 5 ימים לפני סוף החודש, גם מחר בעזרת השם תעשה קנייה בסוכניה ב-500 שקל, יגיע עוד 500 שקל לגבייה, אך אתה נכנס את החודש, המשכורת שלך 10,000 שקל, נבלע אתה לרגע, אתה נכנס עוד, אני לא יכול לתת לך עוד 3,000 שקל, אין מצב. אתה נכנס, אומר, גם אל תכתוב צ'ק, כי הצ'ק הזה יהיה עקם. אין כיסוי מספיק, חבל, אל תכתוב צ'ק. הוא הולך הביתה פחי נפש, הוא רצה למשוך 3,000 שקל לתת. אין. אומר הקדוש ברוך הוא, חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה לה וכתוב, כאילו עשה. ברוך השם, הכל בסדר, הכל כאילו עשית. כל זה קרה בחודש כסלו. יופי, הגיע חודש ניסן, יש לו דוד באמריקה, הדוד בא לארץ להיות כאן בירושלים בפסח, הוא פוגש אותו לפני פסח, אומר לו, מוישלה, יש לך 8 ילדים בבית, פסח, אתה לא במלון, נכון? אומר, שמע, מצב שלך קשה, 8 ילדים, בוא, אני רוצה לפנק אותך. בוא, קח 10,000 שקל. נותן לו 10,000 שקל שיהיה לו לפסח. כך אומר, תקנה ברווח, בשפע, תקנה לילדים בגדים אם צריך, שיהיה לך, יופי, בראבו, ברוך השם. הוא הולך פורץ את ה-$3,000 האלה, שהוא קיבל ממנו, כמעט 10,000 שקל, יופי. עכשיו הוא אומר, רגע, אני לא צריך את ה-$10,000 לפסח. פסח, קונים, אבל לא קונים ב-$10,000. אתה יודע מה, זה הזמן לתת את ה-$3,000 שהתחייבתי אז, עכשיו אני אתן אותם. הוא הולך לגבי, נותן לו 3,000 שקל, יופי. אני רוצה לשאול שאלה, האם הנתינה של ה-$3,000 עכשיו, זה השלמה לנתינה הקודמת, וזה מצווה אחת, או שיש כאן שתי מצוות נפרדות. יש מצווה אחת שהוא עשה בחודש כסלו כשהוא רצה לתת ולא הלך, ויש מצווה חדשה עכשיו שהוא נתן 3,000 שקל. מה אתם אומרים? שתי מצוות. יפה מאוד, אתם לארג'ים, אני ביחד איתכם. אם אתם הייתם צריכים לשלם את זה, אני לא בטוח. אני לא בטוח. אתם בסדר, אתם לארג'ים, למה? כי אתם רוצים שהקדוש ברוך הוא ייתן, אז אתם תמיד בעד. בסדר, אני איתכם בעניין הזה, לא תחשבו שאני נגדכם. אני איתכם. אומר הספר שמן ראש, ודאי שזה שתי מצוות, זה לא מצווה אחת, שתי מצוות. בכסלו היה רצון לתת, לא הלך, מעלה וכתוב כי לא עשה. עכשיו הגיע חודש ניסן, הוא נתן, זה עוד מצווה, שתי מצוות. עד כאן. עם אלה הדברים, רבותיי, בואו נעשה דבר נפלא ביותר. כאשר אדם חושב לעשות מצווה, בואו נאמר, היום 50 שקל, על פי החשבון של השער של 50 שקל, זה משהו כמו 30 שקל, פחות או יותר. אני לא יודע להגיד לכם, צריך לראות מה ערך הכסף, שיהיה בעזרת השם עוד מעט. לא יודע אם 25 שקל או 27 שקל, לא יודע להגיד לכם כמה מחצית השקל היום בערך של הכסף. גם צריך לברר את זה ערב פורים, כי עכשיו קצת אוקראינה ורוסיה, יכול להיות שמחירי הכסף יעלו והדולר יעלה, והכל יעלה למעלה, אז יכול להיות שהמחירים אמורים להשתנות, לא מה ששמעתם לפי חודשיים, רלוונטי לעכשיו, צריך לברר את זה לפני זה. טוב, מה שנוגע אלינו,
אם התרומה, מחצית השקל היום 30 שקל, אבל בוא נאמר שמחצית השקל שהיו צריכים לתת לקורבנות היה 1,000 שקל. לא 30 שקל, 1,000 שקל. לא כל אחד יכול להוציא 1,000 שקל בשליפה מהכיס. לא כל אחד יכול להוציא. בתשלומים של מחצית השקל אין כרטיס אשראי. צריכים לתת כסף. יפה מאוד. בא בן אדם אומר, רגע, צריך לתת בחודש אדר, משמיעים על השקלים, צריך לתת 1,000 שקל. אין לו לזכר 1,000 שקל על המקום. אז מה הוא עושה? הוא כבר בחודש שבט, או בחודש טבת, או בחודש כסלו, שם בצד. 200 שקל כל כזה, או 250 שקל, 300 שקל, שם בצד, מגיע חודש אדר, יש לו לתת 1,000 שקל. זאת אומרת שקדמה לנתינה מחשבה, הוא חשב שהוא צריך לתת, הוא עובד על הנתינה, ובסוף בא נתינה. האם זה שתי מצוות או מצווה אחת? לא. מקודם אמרת לי, שתי מצוות. קודם הוא רצה לתת ולא נתן. כן, כן, אני מדבר עכשיו על תרומה. אתה הולך לתת תרומה, יש לך מחשבה שאתה רוצה לתת, אתה רוצה לתת, עדיין לא נתת, אני רוצה לתת, מעוניין לתת, עובד על לתת. אין לי, אני לא כרגע אין לי, אז אני שם 200 שקל ו-300 שקל, 250 שקל עד 1,000 שקל. מגיע הזמן, אני נותן 1,000 שקל, אבל אני מכין את עצמי למצווה. אני עובד על המצווה להגיע. האם זה נחשב כמצווה או לא? כך שואל הספר שמן ראש. אני אומר לך, אני אומר לך שכן. זה שתי מצוות נפרדות. זה מצווה של מחשבה, זה אחד, אני חושב לתת, שניים, זה הנתינה עצמה. שני מצוות. יש השכנה למצווה ויש המצווה עצמה. איפה זה בא לזה ביטוי? אומר הספר שמן ראש, זה מה שכתוב בפסוק. אומרת התורה, מה אתה מביא תרומות למשכן? אומרת התורה, זה ייתנו. כל העובר על הפקודים מחצית השקל, זה הנתינה בפועל. חוץ מזה אומרת התורה, מחצית השקל, תרומה לשם. למה התורה חוזרת על זה פעמיים? אחד, התרומה במחשבה, שאני חושב לתת מחצית השקל, והשנייה, הביצוע עצמו. יש לך כאן שני חלקים באותה מצווה. המחשבה והביצוע. אם כנים דברנו ונכונים דברנו, למדנו מכאן יסוד אדיר. והיסוד הוא שמה? ששאתה נותן מחצית השקל, והנתינה באה עם חשיבה קודם, אז זה לא חצי שקל. אתה נותן מה? שקל. למה אתה נותן שקל? כי המחשבה לתת מחצית השקל יוצרת מה שנקרא מחצית שקל וירטואלי, והנתינה זה נתינה בפועל. אז כמה יש לך? בכל מקום אתה נותן שקל. אומר הספר שמן ראש, לכן אומרת המשנה מסכת שקלים. לכן אומר לנו רבי אליעזר הקליר, ושקל עשה בבית נכון וניסה. למה לא חצי שקל? הוא אומר, היות ויש לך מחשבה טובה קודם, מחשבה טובה קודם יוצרת חצי שקל. אחרי זה הנתינה עוד חצי שקל, בזה נהיה שקל שלם. אלה הדברים שאומר הספר שמן ראש. נפלא ביותר. אני רוצה על פי זה להסביר דבר יפה מאוד. רבותיי, בואו נבסס את הרעיון הזה ותראו עד כמה הוא יפה. ישנה גמרא. הגמרא נמצאת במסכת עירובין דף י' ג'. אומרת הגמרא, שנתיים וחצי נחלקו בית שמאי ובית הלל. האם נוח לו לאדם שלא נברא, או נוח לו לאדם שנברא? מחלוקת. הללו אומרים נוח לו לאדם שלא נברא, יותר משנברא, והללו אומרים נוח לו לאדם שנברא, יותר משלא נברא. נמנו וגמרו, נוח לו לאדם שלא נברא, יותר משנברא. ועכשיו שנברא, יפשפש במעשיו, והאמרילה ימשמש במעשיו. שתי דעות. עד כאן דברי הגמרא. לפני שאני נכנס את ההסבר שלו, רק לתת לכם מרגלית של מיליון דולר. בא בן יוידע ושואל, למה המחלוקת הזאת לקחה שנתיים וחצי? אפשר לגמור את זה בשעתיים וחצי. למה זה לקח שנתיים וחצי? על מה מדובר פה? שנתיים וחצי מחלוקת. מה שנתיים וחצי מחלוקת? כך שואל הבן יוידע. הוא אומר תשובה מדהימה. ישנה גמרא, הגמרא נמצאת במסכת שבת, דף פיתת, כולנו מכירים אותה. עוד מגיע חג הפסח, בעזרת שם צריך לדעת את זה. כתוב בגמרא במסכת שבת, דף פיתת, שלעתיד לבוא, יבוא הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו ויגיד לו, בניך חטאו. מה אומר לו אברהם אבינו? ימחו על קדושת שמך. אברהם אבינו עמוד החסד! אברהם אבינו שמתפלל על אנשי סדום, אולי 50, אולי 45, אולי 40, אולי 30, ימחו על קדושת שמך. מה אומר שם? חטאו! עונש! יפה מאוד.
זה מידת החסד. אברהם אבינו, עמוד החסד, אומר, רבותיי, ימחו קדושת שמך. אם הקדוש ברוך הוא היה מתחיל מיצחק אבינו, ומיצחק אבינו עובר ליעקב אבינו, ומשם לאברהם, הבנתי, הוא מתחיל עם אברהם מידת החסד, אומר, ימחו קדושת שמך. משם הוא עובר ליעקב. מה אתה הולך ליעקב? אם עמוד החסד הכי גדול אומר לך, ימחו קדושת שמך, אז למה אתה הולך ליעקב? יעקב מידתו תפארת. מה זה תפארת? חצי דין, חצי רחמים. אם רחמים מלא אומר לך, ימחו קדושת שמך, מה אגיד לך חצי דין? בטח אגיד לך ימחו קדושת שמך. אומרת הגמרא, אתה יודע למה הוא הלך אליו? כי יעקב אבינו עבר צער גידול בנים. כך אומרת הגמרא. הוא עבר צער גידול בנים, לקחו לו את יוסף, והיה לו בעיות עם דינה, ואחרי זה אשתו נפטרה, והוא גידל ילד את בנימין, הוא גידל בן יומו. הוא עבר הרבה איסורים, צער גידול בנים. אז הוא אומר, אולי הוא יתמלו רחמה במרום, אולי הוא יגיד, אבא, אתה יודע מה זה ילדים סובלים? אולי הוא, הוא סבל, הוא יודע מה זה. טוב, אומר יעקב אבינו, ימחו על קדושת שמך, יעקב אבינו. טוב, הוא בא ליצחק אבינו, אומר ליצחק אבינו, בניך חטאו. מידת הדין, פחד יצחק, האדנים שדיברנו בשבוע שעבר, פחד יצחק. אומר לו יצחק, מה? בניך חטאו, מה זה בניך חטאו? מה זה ילדים שלי, לא שלך? היית צריך לומר, בנינו חטאו. מה אתה אומר לי, בניך חטאו? מה זה ילדים שלי? במעמד הר סיני, כשהם אמרו נעשה ונשמע, איך קראת להם? בני בכורי ישראל. אז זה הטוב לך, בני בכורי ישראל. עכשיו מה? עכשיו פתאום מה? פתאום בני, בניך חטאו ולא בניי? מה זה בניך חטאו? ואז בא יצחק אבינו ואומר כך, ריבונו של עולם, אתה יודע מה? אני רוצה לשאול שאלה. ימיו של אדם, כותב דוד המלך בתהילים, ימי שנותינו בהם 70 שנה. יפה מאוד. עד גיל 20 לא מענישים בעונשי שמיים. עונשי בשר ודם מענישים מגיל 13, בעונשי שמיים מגיל 20. אומר בבקשה ריבונו של עולם, 20 שנה אתה לא מחשיב, נכון? אתה לא מעניש. מה נשאר? 50, יפה. מתוך זה 25 שנה יושנים. יושנים בלילה, יושנים ביום, יושנים בשיעורים, בסך הכל נותן לך 25 שנה. יופי, ברוך השם, סגרת את התיק. מה נשאר? 25 שנה. פלגה עליי, פלגה עליי. חצי, חצי. ואם לא, הוא אומר הכל עליי. למה? אני עשיתי עקדה, אני לוקח הכל עליי. כמה לקח יצחק אבינו על עצמו? כמה הוא לקח? 12 וחצי. כמה זה 12 וחצי מ-50? רבע. כמה זה רבע? 25%. 25%, זה מה שהוא לקח על עצמו. אומר הבן יוידע, יוצא שמה, יצחק אבינו בא בחשבון לקדוש ברוך הוא שמה, אם בן אדם חי 70 שנה, 20 שנה אתה מוריד, נשאר 50, רבע אני לוקח, 12 וחצי שנה עליי. אומר הבן יוידע, אבל דוד המלך נתן עוד אופציה, ואם בגבורות, 80 שנה, מה עם החשבון הזה? יצחק אבינו אומר, אני לוקח אחריות עד גיל 70. מגיל 70 אני לא לוקח אחריות, אין אחריות שלי. אני 70 שנה, 80, הוא לא עושה חשבון. יוצא שאם יש בגבורות 80 שנה, אם מוסיפים 80 שנה, יש לך עוד 10 שנים. כמה רבע מתוך 10 שנים? שנתיים וחצי. על השנתיים וחצי התווכחו בית שמאי ובית הלל, האם כדאי לברוא את האדם או לא. למה? כי על השנתיים וחצי האלה אין אחריות של יצחק אבינו. אם אין אחריות של יצחק, אומרת מה זה? בלי שירות. יצחק אבינו נתן שירות, על גיל 70 הוא נתן שירות, מכאן ואילך אין שירות. אם אין שירות, אז הוא אומר, אז מה? אז זה התווכחו, כדאי לאדם לברוא, או לא כדאי לאדם, למה? אין לך את יצחק אבינו שמגן עליך. יוצא שהמחלוקת נמשכה סביב השנתיים וחצי, למה? כי על השנתיים וחצי, על הקודמים נתן יצחק אבינו אחריות, הוא לוקח את זה על עצמו, האם הזה הוא גם לוקח? אז זה נחלקו שנתיים ומחצה. כך אומר הבן יוידע. טוב, אחרי שלמדנו אותו, אני רוצה ברשותכם להיכנס לסוגיה, נחזור. אומרת הגמרא, נחלקו בית שמאי ובסילל, האם נוח לו לאדם שנברא או נוח לו לאדם שלא נברא? נמנו וגמרו, נוח לו שלא נברא. יפה מאוד. שואל הירות דבש, שואל המגיד של הבס יוסף, המלאך המגיד שואל את הבס יוסף, הגאון מבינה בביאורו לספר יונה, שואל המהרש"א במסכת מכות, כולם שואלים, איך אתה יכול לומר? נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. איך אתה יכול לומר דבר כזה? הקדוש ברוך הוא טוב, ומדרך הטוב להיטיב. הקדוש ברוך הוא עושה רק טוב. איך אתה יכול לומר דבר כזה? יותר טוב שלא נברא. הקדוש ברוך הוא עשה משהו שאתה אומר יותר טוב אם לא היית עושה אותו? כל תכלית בריאת האדם, כל בריאת העולם בשביל האדם.
בשביל זה נעשה אדם. העולם כולו בשביל מה? לפי כך נברא אדם יחידי, לומר לך שכל העולם לא נברא אלא בשבילך. אז איך אתה יכול להגיד נוח לו שלא נברא? שאלה היא הרבה יותר קשה. שואל היערות בה, שואלים אחרים, רבותיי, הקדוש ברוך הוא נתן ציון לבריאה. שהקדוש ברוך הוא גמר את בריאת העולם, מה הוא אמר? וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה, טוב מאוד. הקדוש ברוך הוא נתן לא ציון טוב, לא מספיק, טוב מאוד. רבותיי, ציון מקסימלי, היום כבר לא מספיק, צריך מצוין. פעם היה טוב מאוד, ציון הכי טוב, ברוך השם. וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. על מה נאמר טוב מאוד? מחזל, טוב מאוד, אתה יודע על מה נאמר? אפילו על המוות נאמר טוב מאוד, ואפילו על מלאך המוות נאמר טוב מאוד. כך אומרים חזל. אז איך אתה יכול לומר, נוח לו לאדם שלא נברא, הקדוש ברוך הוא אומר, כל מה שעשיתי טוב מאוד, ואתה אומר לא? שאלה נוספת, שואל המהרש"א במסכת מכות. תגיד, מה זה נמנו וגמרו? מה זה קשור לנמנו וגמרו? משמע כאן שיש כזה ספירה פה. נמנו, נמנו זה מניין, מה זה קשור למניין? כותב המהרש"א, רבותיי, תשמעו דבר פשוט, אומר המהרש"א. אדם לא פותח חנות אם הוא יודע שהוא יפסיד כסף, נכון? אדם פותח חנות מתוך תקווה שהוא יעשה כסף. גם אם יש לו נשיקה קרוב להפסד, הוא כבר לא פותח חנות. מה הוא פותח חנות? הוא עושה חשבון. יש חנות, עולה ברחוב רבי עקיבא, 15,000 שקל חנות. זאת אומרת שמה? שכל יום, כמה עולה לך? 500 שקל ליום, כן? פחות או יותר, עולה 500 שקל ליום, פחות או יותר, יפה. מה? שכירות אני מדבר, מה? ארנונה וזה, זה יורד לך מהמיסים, בכל אופן נגיד, שכירות, יפה מאוד, 500 שקל ליום, יפה. פתחת חנות נעליים, נכון? יפה מאוד. אתה קונה את הנעל ב-10 שקל, מוכר ב-500, כמה הרווחת? 5%. הרווחת 5%, מכרת 5 זוגות נעליים, נכנסת פעם 500 שקל. חיסית השכירות, חיסית ארנונה, חיסית ארוחת צהריים, גם ניקוי החלון וגם העיצוב, באים חגים, אתה לא מוכר 5 זוגות נעליים ביום, כמה אתה מוכר? 30, 50, 100, ברוך השם, כמה שאתה מוכר? ברוך השם, סייעתא דשמיא, שכולם ימכרו ויהיה להם פרנסה בשפע. נפלא ביותר, נו. אדם לא פותח חנות אם הוא הולך להפסיד. אין עניין לפתוח חנות. אומרים חז"ל, נמנו וגמרו, בית שמאי ובית הלל עשו חשבון. יש לנו רמ"ח מצוות עשה, ושס"ה מצוות לא תעשה. יש לנו 365 לאווים ו-248 אסים. יוצא שאנחנו יותר קרובים להפסד מאשר לרווח. למה? כי אם אנחנו עוברים עבירות, 365 עבירות, ומצוות עשה יש לנו כמה? 248, אנחנו יותר קרובים להפסד מאשר לרווח. נמנו וגמרו, ספרו, כמה מצוות יש לנו? 248. כמה לאווים יש? 365. יוצא שלאווים עדיפים על אסים ב-117 מצוות. אז זה יותר קרוב להפסד מלרווח. אז בשביל מה לברוא את האדם? קדוש ברוך הוא אמר טוב מאוד, אבל אנחנו עוברים עבירות. מה לעשות? אז זה יותר קרוב להפסד מאשר לרווח. אז לכן הם נו וגמרו, והחליטו שלא כדאי. אז מה הם אמרו בסוף? החליטו שלא כדאי. אבל, בכל אופן אומרת הגמרא, יעשה מה? יפשפש במעשיו, ימשמש במעשיו. מה זה יפשפש ממשמש? מה זה? נאמר פירוש יפה, לא מה שכתוב בחז"ל, בואו נראה, לא מה שכתוב ברש"י. רבותיי, לעבירה יש אפשרות לעשות תשובה. יפשפש במעשיו, נכון? נחפש עוד רוחנו ונחקורה ונשובה אל השם. יש אפשרות לעשות תשובה, חודש אדר, כידוע לכולם, הוא חודש שמסוגל לתשובה באופן מיוחד, בעיקר בשנה מעוברת, כמו שכתוב בכל המפרשים, כי לולא התמאמנו כי אתה שבנו, זה פעמיים. כתוב בספרים הקדושים, כי לולא התמאמנו, מי שהתמאמה לעשות תשובה בחודש אלול ותשרי, אתה שבנו, עכשיו אפשר לחשוב, מתי אפשר לשוב? זה פעמיים, כשהחודש ה-12 שנקרא זה, הוא פעמיים, מתי פעמיים? אדר ראשון ואדר שני, זה זמן של תשובה. אתה עושה תשובה, אתה יכול למחוק את העבירות. רבותיי, איך קוראים לבן אדם שעושה מצווה? אתם יודעים איך קוראים לו? בר מצווה. איך קוראים לילדה שמקיימת מצווה? איך קוראים לה? בת מצווה. אז הבן שעושה מצווה נקרא בן, והבת נקראת בת. איך קוראים לאחד שעושה עבירות? קוראים לו בן עבירה? לא, לא קוראים לה בת עבירה. איך קוראים להם? בעל עבירה. למה לזה בעל עבירה ובמצווה זה בן? אתה יודע למה? כי בן הוא בן שלך כל החיים.
והבת שלך היא בת שלך כל החיים, עשית מצווה, היא דבוקה אליך כל הזמן. עבירה שעשית זה כמו בעל, מבעל אפשר להתגרש. אפשר להגיד לבעל להתראות, תודה לך, לא רוצה יותר. פירוש הדבר, מעבירה אפשר להתגרש, ממצווה אצלך כל הזמן. עבירה אתה יכול לעשות תשובה ולמחוק אותה, לגרש אותה. אם ככה אומר, נכון, יש לנו סיכוי לעבירות, נכון, 117 עבירות עודפות על המצוות עשה. אבל מה? תעשה תשובה. תעשה תשובה, תמחוק אותו. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, מה יש לנו? אפשרות השנייה, דבר נפלא ביותר. מה קורה אם בן אדם חושב לפני שהוא עושה את המצווה? הוא עושה את המצווה, אבל יש לו מחשבו קודם. מה הוא חושב? אני הולך לניח תפילין. הוא אומר, תהי רצון, תרם עליך תפילין. אני מניח את התפילין על היד, לשבת את הלב. אני מניח תפילין על הראש כדי לשבת את המוח. אני מתעטף בטלית, למה? כנגד כנשר ירי כינוע, גוזליו ירחף. אתה עושה מעשה, אתה חושב קודם. אתה הולך לאכול מטה, אתה אומר לשם יחוד קושה בריחו שכינתה, אתה הולך לספור ספירה, אתה אומר לשם יחוד קושה בריחו שכינתה, אתה הולך לעשות קידוש, לשם יחוד קושה בריחה, אתה אומר ברכת המזון, לשם יחוד קושה, כל הזמן לשם יחוד קושה. פירוש דבר שאתה לא רק עושה את המעשה, אתה מייחד את המחשבה שלך קודם. אתה מייחד את המחשבה ביחד עם מעשה, אמרנו שמחשבה לבד זה מצווה, והמעשה לבד זה גם מצווה. עד כדי כך שהמקנה, המקנה כותב בקידושים, כמדומני ראיתי את זה, אומר המקנה בקידושין, שאתה עושה מחשבה, אתה עושה מעשה, בלי מחשבה, זה כמו גוף בלי נשמה. כשאתה עושה אותו עם מחשבה, אתה מכניס בו נשמה. הנשמה נכנסת בתוכו, אז זה מושלם, זה גוף עם נשמה, אומר המקנה. רבותיי, יוצא, אם אתה עושה שני דברים, אתה עושה מחשבה קודם, ואחרי זה אתה עושה מעשה, יש לך שני חלקים. ושני החלקים האלה, מה הם? חלק אחד הוא גשמי, המעשה עצמו, וחלק אחד הוא הרוחני, זה המחשבה. אתה חושב על עשיית המצווה, אתה מכוון בלב שלך, אתה הולך, אני הולך עכשיו לברר ברכת המזון, אני הולך עכשיו להודות לקדוש ברוך הוא, אני עומד להתפלל, אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא, שם, אני עומד להתפלל לפניך את התפילות. המחשבה הזאת נותנת מה? חלק נוסף למצווה. אם ככה, זה נקרא ימשמש במעשיו. מה זה ימשמש? אל תעשה מעשים ככה יבשים. תחשוב קודם, תמשש אותם קודם, ואז מה תרוויח? אז יוצא שבכל מצווה כמה אתה מקיים? שתי מצוות. אז אין לך רמח מצוות עשה. כמה יש לך? 496 מצוות. למה? כי אם אתה חושב קודם לפני המצווה, יש לך מצווה, ועשיית המצווה גופה, גם היא מצווה. אז יוצא שבכל מצווה שאתה חושב קודם, יש לך מה? שתי מצוות. אם יש לך שתי מצוות, אז מה? אם אתה ממשמש במעשיך, אתה חושב קודם, ואתה מכוון לפני עשיית המצווה, יש לך כפל מצווה. אז גם אם נמנו וגמרו שיש לך יותר עבירות מאשר מצוות, את העבירות אתה יכול לבטל על ידי יפשפש במעשיו, ואת המצוות אתה יכול להכפיל על ידי מה? ימשמש במעשיו. זה מה שאתה יכול לעשות, ועל ידי מה? על ידי זה נוח לו לאדם שנברא, מי שלא נברא. אלה הדברים. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. יוצא שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ואמר שכדאי לברוא את האדם, כי אמר טוב מאוד, למה? כי הקדוש ברוך הוא הכין לנו תשובה קודם. הקדוש ברוך הוא לפני בריאת האדם הכין את התשובה, כמו שאומרת הגמרא בפסחים. הוא דבר שהוא ברא את האדם, הוא ידע שאדם שחושב לעשות מצווה ולא עשה, מה לא כתוב? כי לא עשה, זו המחשבה עצמה, גם היא נחשבת. לא רק אם הוא לא עשה, אם הוא לא עשה זה נחשב, ואם הוא עשה על אחת כמה וכמה שהמחשבה נחשבת. אז יוצא שבכל מחצית השקל, מה יש לך? שקל שלם. גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שעתיד אמן לשקול על שקלים על ישראל. כשאמן שקל שקלים על ישראל, כשהוא שקל שקלים על ישראל, הוא לא חשב לעשות את זה לצורך מצווה, אין כאן מחשבה. על מה הוא נתן? אומר התוספות, הוא לקח חצי שקל, כפול 60 ריבו, יצא לו 10,000 כיכר כסף. אבל כשאנחנו מקיימים את המצווה, זה לא חצי שקל, אלא מה? מצורף לזה גם מחשבה. אז יוצא שכמה זה? שקל. אם זה שקל, מאיפה אתה יודע שמחשבה מסתרפת? גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שהוא ברא את העולם, מה הוא אמר לנו? תיתן בבקשה חצי שקל, אבל חצי שקל עם מחשבה מכפילה את המצווה, וככה יש לך לא רק רמח מצוות עשה, יש לך 496 מצוות עשה. גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שעתיד אמן לשקול שקלים על ישראל, ולכן מה? אמר, הקדימו שקליכם לשקליו, למה שקליכם? לא מחציות השקל. שקל שלם, למה?
כי אתם מביאים את השקלים עם מחשבה. אם אתם מביאים את השקלים עם מחשבה, אז זה נחשב לשקל שלם. המן עושה מה? הוא מביא את השקלים בשביל מה? לאבד את עם ישראל. אצלו מחשבה רעה מצרפה למעשה. מחשבה טובה לא מצרפה למעשה. אז יוצא שמשהו נותן חצי שקל, זה רק חצי שקל ולא שקל. למה? כי מחשבה טובה שלו אצל גוי לא משתרפת, אף על פי שנותן זה לצדקה. הקדימו שקליכם לשקליו, כי השקל שלכם הוא שקל שלם. למה? יש בו גם מחשבה וגם מעשה, אז הוא שקל שלם. עם אלה הדברים, רבותיי, נוכל להלכת הלאה לספר מעשה רוקח. אומר הספר מעשה רוקח, אני רוצה לומר לך משהו משלי. משלי! דע לך, הוא אומר, היום אנחנו לא נותנים חצי שקל, רק חצי שקל. לעתיד לבוא, בעזרת השם, במהרה ייבנה בית המקדש, במהרה. ייבנה הבית השלישי במהרה, נביא מחציות שקל, אומר לו. מאבי ייבנה בית המקדש, יהיה שקל שלם. ורבי אליעזר הקליר אומר, ושקל עשה בבית נכון וניסה. הבית השלישי נביא שקלים שלמים, לא חצי שקל. מה השתנה? היום אנחנו לא יכולים לתת חצי שקל. למה אתה יכול לתת חצי שקל? מסיבה פשוטה. שקל, תיקח אותו באטבש. שבוע שעבר דיברנו על מה? אייק בחר. אתם זוכרים אייק בחר, שערי הוראי בשבוע שעבר? השבוע יש לנו אטבש גר. מה זה אטבש גר? לוקחים את האות הראשונה מאלף בית, והאות האחרונה יש לנו את. בית מול שין, ג' מול ריש, ד' מול קוף, וככה זה הולך. ה' מול צדיק, ו' מול פ', ככה זה הולך. הת, ו', ככה זה הולך אחורה, יפה מאוד. אומר הספר מעשה רוקח, בוא תעשה חשבון. שקל באת בשגר, שין מול בית, קוף מול ד', ואחרי זה מה נשאר לך? למד מול חף. חף, יופי. כמה יוצא בגימטריה? ד', ב' וחף. כמה זה בגימטריה? 26. יפה מאוד. הוא אומר, היום אתה לא יכול לתת שקל. למה אתה לא יכול לתת שקל? כי שקל זה שם הוויה. אין לנו היום שם הוויה. אין לנו. מה יש לנו? חצי משם הוויה. כמה יש לנו? י' ה' יש לנו. אין לנו ו' ה'. אומרת התורה בפרשת בשלח, אומרת התורה, כי יד על כס יא. מלחמה להשם בעמלק מדור דור. אומר שם רשי בשם חזל, שהקדוש ברוך הוא הרים את ידו ואמר, אני נשבע בשמי ובכיסי שאין השם שלם ואין כיסי שלם, עד שמה? שלא ימחז הראש של עמלק מן העולם. אז מה יש לנו עכשיו? יש לנו במקום כיסא, מה יש לנו? כס. ובמקום הוויה, מה נשאר לנו? יא. אז אין לנו את זה. כמה יש לנו? רק חצי שם. אתה לא יכול לצאת שקל שלם, כי שקל בעד בש, כמה הוא בגימטריה? 26. איך תיתן שקל שלם? למה? אין לנו את השם הזה. מה יש לנו? רק חצי שם. אז כמה זה חצי שם? יוד קיי, זה מה שאתה יכול, חצי שם. אתה נותן חצי שקל. יפה מאוד. אומר הספר מעשה רוקח, אבל בעזרת השם, כשיבוא משיח תתקנו, והשם יהיה שלם, והכיסא יהיה שלם, אז תיתן שקל. למה? כי אז השם של הקדוש ברוך הוא כבר יהיה שם הוויה. וזה מה שאומר לנו הספר בוצינה דנהורה. לכן אומר דוד המלך, כי בחר השם בציון איבה למושב לו. כי בחר השם בציון, מה זה איבה? תוסיף את האלף של איבה לכיסא ובב ה' לשם הוויה. אז מה יש לך? איבה למושב לו, אלף לכיסא, במקום כס יהיה כיסא, ובב לשם הוויה, וב ה' יהיה י' כ' וב כ'. עד עכשיו יש לך רק יא. זה מה שנאמר, כי בחר השם בציון איבה למושב לו. באה החידה בספרו צברי שלל, הוא אומר שזו הפטרה של הנחמה. נחמו, מופיע בנחמה, אנוכי, אנוכי, הוא מנחמכם. אם אתה אומר אנוכי, מה זה הוא? אומר הקדוש ברוך הוא, אנוכי, אנוכי, אני אנחם אתכם בהוא. במה הוא? בעזרת השם, כשאני אבוא לירושלים, ההוא יחזור בחזרה, האלף יחזור לכיסא, ובב ה' יחזור לשם השם. אז הוא מנחמכם, יחזור הנחמה. אומר הספר מעשה רוקח, היום אני רוצה לתת שקל, אבל שקל זה שם הוויה, הוא שקל חסר. אין היום שם הוויה, יש לנו רק יא מהוויה, אין לנו את השם המלא. לכן נותנים מה? מחצית השקל. אבל בעזרת השם במהרה ייבנה בית המקדש. אז מה? אז יש שקל. ולכן רבי אליעזר הקליר אומר מה? ושקל עשה בבית נכון וניסה. אוטוטו תיבנה בית המקדש, ויתנו שקל, לא מחצית השקל. ולכן המשנה נקראת מסכת שקלים, ולכן השבת נקראת שבת
שקלים. למה? כי אוטוטו במראי בנה בית המקדש, ניתן שקל שלם ולא חצי. רבותיי, אלה הדברים, בואו נלך עכשיו לסגור את הפינה הבאה. אומר הספר שביב אור דבר נפלא. הקדוש ברוך הוא הראה למוישה רבינו מטבע של אש מתחת כיסא הכבוד. שאנו מטבעות מתחת כיסא הכבוד? מתחת כיסא הכבוד מטבעות, למה מטבע של אש? הראה הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו את הכיסא שלו. עכשיו בחורבן הבית כמה רגליים יש לכיסא? כמה? אין לו שלוש. זה כס ולא כיסא, כיסא זה שלוש רגליים. כיסא השלוש רגליים עומד, אשר רגליים הוא לא יציר. כס ולא כיסא. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה רואה את הכיסא הזה? הכיסא הזה שבור, אתה יודע למה? בגלל המולק. המלך שברו לי את הכיסא. למה שברו את הכיסא? אשר כורחה בדרך, ויזנה בך כל הנחשלים אחריך. מה זה אשר כורחה בדרך? הוא צינן את האמבטיה. הוא מצנן את מה? את היראת שמיים של עם ישראל. אז הוא צינן את הכיסא שלי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אבל אם יתנו מחצית השקל עם שלהבת של אש, אם יתנו את מחצית השקל בחמימות, בהתלהבות, אתה יודע מה הם יכולים לעשות? לתקן לי את הכיסא. הכיסא של הקדוש ברוך הוא יכול להתחדש, יכול להיבנות על ידי מה? התלהבות של קדושה, המטבע של אש, כמו שאומר הספסמת בכמה מקומות. ההתלהבות זה הנושא המרכזי שיש כאן, נדיבות הלב, ההתלהבות של אש. רבותיי, מאיפה באה ההתלהבות? מהגוף. הגוף לא מתלהב מכלום. למה הגוף לא מתלהב מכלום? כי הוא אפרורי. אפר מה? לא עושה שום דבר, שוכב על הרצפה, מה עושה אפר? כלום. אדם יש לו דומה אפר וסופו לאפר, מה יש לו אפר? מה כן מלהיב אותו? מה מלהיב אותו? יש לו שתי חלקים שמוזרים את ההתלהבות. רוח ואש, אלה הרוחות שמלהיבים אותם. האש היא עולה למלך, אומר ענף יוסף. אש קטנה יכולה להתפשט לגדולה. מטבע של חצי שקל, אומר קטן, יכול להתפשט לדבר גדול. זה הכוח של אש. אתה עושה מיליון גפרורים מעץ אחד, נכון? כמה? יש לך עץ, אתה עושה מנו גפרורים. מקל עם קצת גופרית למעלה. כמה גפרורים אתה מייצר מעץ אחד? כמה? מיליארד גפרורים מעץ אחד. וגפרור אחד יכול להשמיד מיליארד עצים. נכון? התקת צ'ק אחד, שרפת מיליארד עצים. גפרור אחד יוצא מעץ אחד מיליארד גפרורים. אבל אתה מדליק את כל המדינה מגפרור אחד. כל העולם אתה יכול להדליק מגפרור אחד. מה למדנו מכאן? למדנו מכאן שהיסוד של ההתלהבות הוא בונה מחדש את כיסא הכבוד. לכן הראה לו מטבע של אש. רבותיי, מתחת לכיסא הכבוד אין חצאי שקלים. אם אמרנו שמחשבה טובה זה החלק של הנשמה, והמעשה זה הגוף, הנשמה היא נמצאת מתחת כיסא הכבוד. הראה לו הקדוש ברוך הוא את מה? את ההתלהבות בקדושה. שאנחנו מתלהבים בקדושה ויש לנו התלהבות בקדושה, זה המטבע של אש שנמצא מתחת כיסא הכבוד. אלה הדברים שלמדנו על קצה המזלג, משהו שקשור בעזרת השם למחצית השקל. עם אלה הדברים בואו נלמד עוד משהו, פרשת שבוע, ונחבר אותו קצת קצת לפורים בעזרת השם בסייעתא דשמיא. אם אתם זוכרים, תרומה תצווה כי תישא, דיברנו על נושא אחד. מה דיברנו? על הקרשים. זה הנושא שדיברנו בו. הפרשה שלנו, פרשת ויקל, התורה חוזרת על כל התרומות שנאמרו בפרשת תרומה. פרשת תרומה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, ועכשיו משה רבינו אוסף את עם ישראל, ויקל משה את כל עדת ישראל, אוסף אותם במחרת יום הכיפורים, י' א' בחודש תשרי, ומצווה אותם. זה הדבר אשר ציווה השם וכו'. ומשה רבינו מונה שוב את כל התרומות שצריכים לתת. זהב, הכסף ונחושת, חלד וארגמן וכו'. בין התרומות, אומרת התורה בפרשת השבוע, פרק ל"ו, פסוק כ', ויעש את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. הקרשים, אומר רש"י, אתם זוכרים פרשת תרומה, מה כתוב הקרשים? זה הקרשים שמי לקח? לקח יעקב אבינו מהחצר של אברהם אבינו והוריד אותם למצרים, יפה מאוד. כך הבאנו. הבאנו בשיעור בפרשת תרומה, שהקרשים האלה מאיפה באו? מגן עדן, כך מביא בעל הטורים, וכך מביא דרשות אבן שואב. כתוב בפסוק, והייתה השם אלוקים גן בעדן, וכתוב ארציה לבנון אשר נטע, ואומר בעל הטורים, אומר דרשות אבן שואב, אברהם אבינו קיבל את זה ממי? מאדם הראשון, אדם הראשון הוציא משם, והעביר את זה עד אברהם אבינו. אז הבאנו, זה הקרשים המפורסמים מאוד, יפה מאוד. עד כאן הדברים. רבותיי, נפלא ביותר, למדנו את הדברים באופן נפלא, אין טעם לחזור על זה. בפרשת השבוע שלנו, פרק ל"ו, פסוק ל"ג, ויעש את הבריח התיכון,
אומרת התורה, בתוך הקרשים, מן הקצה אל הקצה. רבותיי, מאיפה הבריח התיכון? אומר לנו תרגום יונס בן עוזיאל, הבריח התיכון היה באורך 35 מטר, 70 אמות. 70 אמות זה 35 מטר. עובר בריח בתוכו מן הקצה אל הקצה. מאיפה סחב דבר כזה? אומר התרגום יונס בן עוזיאל, במלאך, בשעה שעם ישראל עבר את ים סוף, הוריד את העץ הזה מהחצר של אברהם אבינו והביא אותה. יעקב לא סחב כזה עץ. 35 מטר, 35 מטר גובה, 11 קומות גובה קרש, איך אפשר לסחוב דבק? בא מלאך העביר אותו. שואל הספר בים דרך, מאמרי עולם, מאמר למתחד, למה הגיע המלאך בשעה שעם ישראל עבר את ים סוף? כתוב בתרגום, מתי זרק את זה? שעם ישראל עבר את ים סוף, בא מלאך זרק את זה לים, ואמר, הנה, זה העץ שלכם בריח התיכון. אומר, למה הוא לא זרק את זה כבר במדבר עצמו? למה צריך לזרוק את זה בים סוף? אומר הספר בים דרך, רעיון נכון מאוד. עם ישראל אמר בשעת קריאת ים סוף, עם ישראל הבטיח לקדוש ברוך הוא שהוא בונה לו בית מקדש. נכון? מה כתוב בפסוק? מה כתוב בפסוק? זה כלי וענווהו. מה כתוב בתרגום? אבנה למקדשה. הבטחנו לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, כמו שראינו אותך בקריאת ים סוף, אנחנו רוצים אותך במראה הזה בכל יום בשעה שתהיה בבית המקדש. מבטיחים לך, נבנה לך בית מקדש. ברגע שהבטיחו לקדוש ברוך הוא שבונים לו בית מקדש, מה כתוב בפסוק מיד אחרי זה? במלאך והביא להם את הקרש הזה. אתם רוצים בית מקדש? עוד מעט, הקדוש ברוך הוא יצווה אתכם לעשות משכן במדבר, תעשו מזה בריח תיכון מהקרש הזה. אלה הדברים שאומר הספר בים דרך. רמותיי, אומר לנו אתר גם נושא מנוזיאל, נס היה. מה זה נס? נכנס בריח ומסתובב, 35 מטר בתוכו, עובר מצד לצד, יש לך שם 48 קרשים, עובר מצד לצד, מתעגל בכל פינה, ועוד פעם מתעגל, איפה מצאת? יכול לקחת עץ של 2 מטר, ענף קטן של ערבה, אתה אחרי זה יכול לקופף אותו קצת. עץ של 35 מטר, איפה אתה מוצא דבר כזה? בנס, אין דבר כזה. אומר הפירוש יונתן, לחתנו של השלה הקדוש, אומר הפירוש יונתן, הרבה ניסים נעשו בבריח הזה, הרבה ניסים. למה הרבה ניסים? קדוש ברוך הוא רצה להראות לנו שהעץ הזה מתגלגל כמו נחש ומזדקף כמו מקל. פירוש הדבר, הוא מתגלגל כמו נחש, שמוציאים אותו חוזר להיות מקל ונהיה ישר, הוא לא נשאר עקום. הוצאת אותה במסעות, הקרש חזר להיות ישר. אומר את פירוש יונתן, פירוש הדבר, כשהוא התכופף פנימה, הוא התכופף כמו נחש. וכשהוא יצא החוצה, מה הוא עשה? הוא נשקף כמו מקל. כך אומר את פירוש יונתן. מה זה בא ללמד אותנו? אומר הפירוש יונתן, נקרא את הדברים שלו בפנים. ותדע לך, שהעניין הזה, שהקרש הזה נכנס בפנים, הוא ניסים רבים שנעשו במקל. הוא נכנס בקרשים, הוא מתעגל ונקפף, ואין אומן יכול לעשותו. בן אדם לא יכול לעשות כזה קרש, אין דבר כזה. ולולא התפשטותו כחוטרה, למעלה שהוא היה מתפשט כמו מקל, אי אפשר היה לפרקו. ולכן מה? ולכן הכל היה בניסים ונפלאות, והכל מרמז לדברים עליונים. לדברים פילי פלאות. כנודע ליודי חן, והרמז הזה, כותב הפירוש יונתן, מוידים דרבונון. המקל הזה שמתעגל, זה רמז למוידים דרבונון. מה זה? כי מוידים דרבונון, גם זה נעשה באופן כזה, שהקריאה כחיביה, והשתחווה הסקיפה כחוטרה. פה דבר שאתה משתחווה, אתה משתחווה כנחש, ושאתה מזדקף, אתה מזדקף כמו מקל. והכוונה בזה, לתקן קלקול ראשון בנחש. כמו שהנחש, הקלקול הראשון, ביום שישי ההוא, א' דראש השנה, שהנחש פיתה את חווה לאכול מעץ הדעת, הבריח התיכון בא לתקן את זה, שיצא חוטר חוטר משורש נחש, וכל עניין המשכן וכליו ופרטיו, כולם ורובם מרמזים לתיקון ההוא. וכאשר תמצא נפלאות חז"ל במדרשים רבים ונכבדים, אשר קצר המצע להציעם ככה לפניך, הוא מצמצם אני, אך ישמע חכם ויוסיף לקח. אומר בוא, תלמד את זה ותוסיף לזה לקח. אז בוא נהיה חכמים ונוסיף לקח, ונחבר משהו עם הבריח התיכון לשבת הזאת, ונחבר אותה בעזרת השם, שבת מברכים חודש אדר שני, בסייעת השם חיבור מדהים בסייעת הדשמיא. אבותיי, דבר ראשון צריך לדעת, שמנו לב שהבריח התיכון הוא כמו נחש, הוא מתעכב כמו קרש, דוקה בחזרה. הוא אומר לנו זה כמו מודים את הרבנן. דבר ראשון צריך לגעת שאצלנו בגמרא זה לא כתוב. אצלנו בגמרא הנוסח הוא אחר לגמרי. אומרת הגמרא במסכת ברכות. אמר רב אברכיננה משמי דרב. כשהוא קורע, הכוונה באבות ובהודעה, קורע בברוך. וכשהוא זוקף,
זוקף במה? בהשם. מה הייתה מה? אמר שמואל, דכתיב השם, זוקף כפופים. השם, שאתה אומר את השם, תזדקף. יפה מאוד. רב ששת, אומרת הגמרא, ברכות י' ב' עמוד ב', אומרת הגמרא, רב ששת, כי קרה כחזרה, שהוא השתחווה, הוא השתחווה כמו מקל, בבת אחת, אומרת הגמרא, אומר רש"י במקום, כחזרה, שבט ביד אדם, וחובתו כלפי מטה, בבת אחת. זה החלק הראשון. כי כזקיף, כשהוא מזדקף, זקיף כחיביה. אומר רש"י בנחת, ראשו תחילה, ואחר כך גופו, שלא תראה קריאתו עליו כמסוי. כחיביה, אומר רש"י, כנחש הזה, שהוא זוקף את עצמו, מקביע ראשו תחילה, ונתקף מעט מעט. יפה מאוד. מה למדנו מכאן? שהבריח התיכון הזה, מה הוא? הוא כנגד הנחש. בא רבינו המלבים, ואומר רבותיי, יש לנו 10-20 קרשים בכל צד, והפינתיים בתוכו. כמה צלעות יש לאדם בגב? אתם יודעים כמה צלעות יש לו? אומר המלבים 11 צלעות. איפה זה מופיע? מופיע במשנה, במסכת תוהלות. 248 איברים לאדם, 30 בפיסת הרגל, 6 בכל אצבע, 10 בקרסול, 2 בשוק, 5 בהרכובה, 1 בירך, 3 בקטלית, 11 צלעות. יפה מאוד. אומר המלבים 11 צלעות צד אחד, 11 צלעות צד שנייה, מה יש באמצע שמחבר אותם? חוט שדרה. חוט שדרה זה הבריח התיכון. זה הבריח התיכון. 11 ועוד 11 זה 22, כנגד 20 קרשים ושתי פינות. כך הוא אומר. תשאלו אותי שאם אתה עושה צילום בשיבה, יוצא לך 12 צלעות? אז זה לא שאלה, כבר התפארת ישראל שואל את זה, זה לא רק שיבה, גם תפארת ישראל שואל את זה, ואומר תשובה שזה לא 11, זה 12, הוא מסביר את העניין בהרחבה. טוב, נשאיר את זה בצד. למדנו מכאן שהבריח התיכון דומה למה? דומה ל... נחש, והעניין של הבריח התיכון דומה למה? לחוט שדרה. יפה מאוד. אם ככה רבותיי, אנחנו רוצים לדעת מה זה ההשתחוויה הזאת, ומי ששם לב, דבר מעניין מאוד. כותב לנו הפירוש יונתן, שהעניין הזה של ההשתחוויה למה מודה, מה דומה? ההשתחוויה דומה למה? ההשתחוויה דומה למודים דרבנן. הוא לא אומר דומה למה? דומים לברכת האבות. על ההודעה, הוא אומר למה הוא דומה? דומה לברכת מודים דרבנן, לברכת מודים. והשאלה, מה הדגש שזה דומה למודים ולא לברכת האבות? גם שם יש לך השתחוויה, משתחווים פעמיים, אבות תחילה וסוף, והודעה תחילה וסוף, למה שם? טוב, אלה הדברים. כדי להבין את הדברים, רבותיי, בואו ננסה להסביר עד כמה שידינו משגת. רבותיי, בואו נחזור לחטא אדם הראשון, ותכף אני אסביר לכם מה נכנסתי עכשיו לחטא אדם הראשון. אנחנו לא פרשת בראשית. בואו תלמדו דבר נפלא. כתוב בחז"ל, דבר נורא. בשעה שבא הנחש להחטיא את חווה, כתוב בחז"ל במדרש רבה, רב הושעיה אומר, דקרתים היה עומד, כקנה ורגליים היו לו. כשהוא נעמד להחטיא את אדם וחווה, הוא עמד זקוף, היה עמד כמו קנה, כמו מקל, ורגליים היו לו. אומר המארזו שם, מה זה דקרתים? בלשון רומי, זקוף וישר ועומד. כך כתוב. רבותיי, לא מבין, מה אכפת לך איך עמד הנחש? מה אכפת לך איך הוא עמד? אם הוא עמד כפוף? מה אתה בא להגיד לי? הוא עמד זקוף ישר. ואם אמר עומד כפוף, מה אכפת לך איך הוא עמד? מה זה משנה? אין תמונה ממנו. אז מה אכפת לך איך הוא עמד? מה חז"ל הקדושים באים לומר? תשמע, הבן אדם הזה, הנחש הזה, עמד זקוף. מה אכפת לך איך הוא עמד? רבותיי, כתוב בחז"ל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני עשיתיך שתהיה מעלך קוממיות כאדם, ואתה לא רצית. לכן על גחונך תלך, אתה תלך על הרצפה. אומרים חז"ל בסוטה, אני אמרתי ילך בקומה שקופה, עכשיו על גחונו ילך. מה זה הוא עמד בקומה שקופה, עכשיו ילך על גחון. אומרים המפרשים דבר נפלא ביותר. בא נחש, לא משנה לנו כרגע מה הצורה שהוא עמד. חז"ל הקדושים באים להגיד לנו משהו אחד. הקדוש ברוך הוא אמר לאדם, אתה לא אוכל מעץ הדעת, אתה לא אוכל. בא אדם הראשון והוסיף לחווה, לא רק לא לאכול, גם לא לגעת. על זה אומרים חז"ל, כל המוסיף דוגע. יפה מאוד, בסדר גמור. בא נחש לחווה, ומה אומר לה? תשמעי, אל תשמעי בקול הקדוש ברוך הוא. כשאתה אומר למישהו, אל תשמע בקולו, מה פירוש הדבר? אל תתכופף אליו, אל תהיה כפוף אליו. תרגיש עצמאות, אתה תהיה עצמאי. אתה תעשה מה אתה רוצה. כשאתה אומר למישהו, אל תתכופף אליו, זה פירוש הדבר, תישאר זקוף. לא הכוונה שהוא עמד זקוף ישר, נכון הוא עמד ישר, רק הוא אמר לאדם וחווה, אתם
תישארו ישר, אל תתכופפו בפני הבורא, תישארו ישר. הוא אומר לכם לא לאכול, תאכלו. למה הוא אומר לכם לא לאכול? מסיבה פשוטה, כי יודע אלוקים, כי ביום אוכלכם ממנו, והייתם כאלוקים, יודע טוב ורע, הוא לא רוצה קונקורנציה. אז אל תתכופפו אליו. למי תתכופפו? תכופפו למה שאני אומר לכם. תשמעו אליי, לא אליו. פירוש הדבר, מה אמר להם? אל תתכופפו בפניו. רבותיי, להתכופף בפני הקדוש ברוך הוא, לא צריכים להתכופף. אפשר להתכופף את הראש, הבאנו על זה לפני שבועיים, הבאנו. מה הבאנו? פרשת תרומו. אברהם אבינו אומר, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה. שואלים כולם, הוא לא השתחווה. מה זה השתחווה ונשובה? לא כתוב שהוא הלך להשתחוות. איפה השתחוויה? אפשר להשתחוות בלי להשתחוות. איך משתחווים בלי השתחוויה? אם אברהם אבינו יש לו שאלה, אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרע, והיום אתה אומר לי מה? עלה ולעולה. איך זה מסתדר? אומר אברהם אבינו, אני מבטל את דעתי בפני בורי, לא מסתדר לי, אני עושה מה שהוא אומר. כשאתה מבטל את דעתך בפני בורך, איך קוראים לזה? השתחוויה, זה השם של זה. כשאתה עומד זקוף ואתה עובר על מצוות הקדוש ברוך הוא, פירוש הדבר שאני עומד זקוף ואני לא מקבל את דעתך, לא נכנע להוראותיך, לא נכתה למצוותיך, אז איך קוראים לזה? אני זקוף, אני הנווט, אני אחליט, אני אעשה מה שאני רוצה. לזה קוראים זקוף. אומרים חז"ל, אדם הראשון אמר להם, תישארו זקופים, אל תתכופפו בפניי. אל תתכופפו בפני הוראות הבורא, תתכופפו בפניי. רבותיי, זה הנחש אמר. אם זה הנחש אמר, אז מה צריכים לעשות? לכופף את עצמנו. איך מכניעים כוחו של נחש? אתם יודעים איך מכניעים כוחו של נחש? יש לנו גמרא על זה. הגמרא מספרת לנו במסכת קידושין של רב אחא בר יעקב היה ילד. והילד הזה נשלח ללמוד אצל אביי. וכנראה הילד לא קלט כל כך טוב את השיעור, אז אבא שלו אמר לו, תחזור בחזרה. תהיה אתה בבית, תעשה לי עם הקידוש, תעשה לי עם ההבדלה, ואתה תהיה בבית האבא, אני הולך ללמוד אצל אביי. הלך רב אחא בר יעקב, הלך ללמוד אצל אביי. אומרת הגמרא, אצל אביי בבית מדרש התחפה, היה לו שד. שד, אומרת הגמרא. איזה שד? היפראקטיבי. אומרת הגמרא, שד בדרך כלל לא תוקף, לא תוקף ביום, תוקף רק בלילה. שד לא תוקף אם הולכים שניים, רק הוא תוקף בודד. והשד הזה, היפראקטיבי, תקף גם ביום וגם בזוגות. ולא הצליחו להיפטר ממנו. לא הצליחו להיפטר ממנו. מה שעשו, אפשר להיפטר ממנו. אז מה עושים? רב אחא בר יעקב הגיע, אומר אביי לכל המתפללים, לכל רבותיי, אתם לא מזמינים אותו לישון, שישאר לישון בבית המדרש. ישן בבית המדרש. בלילה יצא השד הזה, ואביי יטפל, ורב אחא בר יעקב יטפל בו. יפה מאוד. בקיצור, נגמר הערב, כולם הולכים הביתה. בדרך כלל מגיע אדם כזה כמו רב אחא בר יעקב, והוא צריכים כאן להתנפל עליו. כבוד הרב, תבוא לישון אצלי, כבוד הרב, תבוא לישון אצלי, אבל שום דבר, כולם הולכים. הגבאי אומר לו, יש לך איפה לישון, כבוד הרב? אומר לו, אומר, טוב, הספסל פה, מקום נוח. יפה מאוד. יש במטבח קפה, עוגות, עוגיות, ברוך השם נשאר שם במקרר גם אוכל, ברוך השם, הכל בסדר. לך לשם, הכל בסדר גמור. סוגר את הבית מדרש, אומר את הגמרא במסכת קידושין, באמצע הלילה יצא לו השד החוצה, והיה נראה כמו נחש עם שבע ראשים, לא פחות ולא יותר, נחש עם שבע ראשים. שמעתם דבר כזה? כמו הקואליציה. שבע ראשים! יצא לו הנחש הזה החוצה. שבע ראשים יצאו החוצה, הוא נבהל. מה עשה? עמד בתפילה. מה עשה בתפילה? השתחווה. כל השתחווה שהשתחווה בפניו, נפל ראש. בבוקר מגיע אביי לבית מדרש. רצה לראות מה קרה לו, ברוך השם, סייעתא דשמיא, הכל בסדר, הוא חי. אומר לו רב אחא לאביי, סיכנת אותי. אוי ואבוי, אתה יודע מה היה פה שד עם שבע ראשים. סיכנת את החיים שלי. אם לא הייתי מתגבר עליו, כבר לא הייתי פה. שואל הרשע, שכה היה מותר לעשות את זה, לא ניכנס לסוגיה. רבותיי, איך הוא הכניע כל ראש? איך הוא הכניע כל ראש? יש את החוויה. למה יש את החוויה מכניע אותו? כי הנחש, מה אומר לך? שער זקוף. כשאתה משתחווה בפני הקדוש ברוך הוא, אומר ריבונו של עולם, אני לא שומע לשבע ראשים שלו. למה יש לו שבע ראשים? חוץ מהקואליציה. כי לשטן יש מה? שבע.
שבע שמות, כך מופיע בגמרא מסכת סוכה. אז הוא בא עם שבע ראשים, כל אחד פרצוף אחר. איך מכניעים אותו? מה אומר לך הנחש? הנחש אומר, אל תשתחווה. אז איך מכניעים אותו? שאני משתחווה! אני משתחווה, אני מכניע אותו! זה מה שכתוב. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נלך לעוד גמרא אחת. יש עוד גמרא אחת, אבל נשאיר אותה לשבוע הבא. אומרת הגמרא, עוד דוגמה. אומרת הגמרא במסכת בבא קמא דף צד זין. שדרתו של אדם נעשית נחש לאחר שבע שנים. שמעתם? אחרי שבע שנים, חוט השדרה של האדם הופך להיות קוברה. מה? נחש הופך להיות נחש? אז אדם לא קם בתחיית המתים? אומרת הגמרא, אל תדאג. והוא דלא קרא במודים. אם הוא לא קרא במודים, אנחנו לך. אז השדרה שלו יוצאת לחופש אחרי שבע שנים. יפה מאוד. רבותיי, שמתם לב? הגמרא לא אומרת והוא דלא קרא באבות. מה הגמרא אומרת והוא דלא קרא במודים? למה דגש על מודים? יש גם ברכת האבות. הוא אומר לא. מה אומר לנו התפארת? מה אומר הפירוש יונתן? שהנחש מסתובב כמו מה? כמו מודים. יוצא שמה? יוצא שמה? יוצא שהנחש קשור למודים יותר משל לאבות. והשאלה למה הוא נמצא במודים? אומר לנו הפירוש יונתן שהנחש מסתובב כמו במודים. אומרת הגמרא, מי שלא משתחווה במודים, שדרתו נעשית נחש. הגמרא לא אומרת את זה על אבות. מה אומרת את דת דווקא על זה? בשאלה למה? מה הוא רוצה מהעניין הזה? בא ריבן יקר במקום ואומר דבר נפלא, אפשר למצוא את זה בתללי אורות על התפילה, אפשר למצוא בעיון תפילה. אומר ריבן יקר, על מה אתה מודה? מודים אנחנו לך, על מה מגיע? על מה? ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. אתה אומר, ריבונו של עולם, שנזכה לראות בעזרת השם, בשובך לציון, נזכה לראות בית המקדש. ומה אתה עושה? אתה מודיע ואתה אומר, ריבונו של עולם, תודה רבה, אנחנו חכה לזה, מה יהיה? מודים אנחנו לך, נבוא לבית המקדש, מה נעשה בבית המקדש? ושם נעלה ונראה ונשתחווה לפניך. אתה אומר, ריבונו של עולם, ותחזנה עינינו, אני רוצה לראות את בית המקדש, מה תעשה בבית המקדש? מודים אנחנו לך, אני אכנס, אני מיד אשתחווה לפניך, אגיד תודה רבה. אדם שלא אומר תודה רבה, כשאומר ותחזנה עינינו, אתה לא רוצה בית המקדש, אתה לא רוצה תחיית המתים, אתה לא רוצה משיח. אם אתה לא רוצה משיח, אתה לא תקום לתחיית המתים. אדם שלא יודע שהעניין של בית המקדש מהו, ושם נעלה ונראה ונשתחווה לפניך בשלוש פעמי רגלנו. אתה הולך לבית מקדש כדי להשתחוות, כדי להביא לקריאה, התקפלות בפני הבורא. אם אתה לא מבין את זה, אתה כופר בתחיית המתים, אתה כופר בבית המקדש, אתה לא תקום. עד כאן הדברים. אם ככה, רבותיי, למדנו יסוד נפלא ביותר. בא הספר שנקרא בשם תוירס חיים על מסכת בבא קמא, ואומר דבר נפלא. שואל הספר תוירס חיים, שם על הגמרא, למה אדם שלא משתחווה במודים נעשית שדרתו נחש? כותב, מי הוא קשיא? למה דווקא העניין של מודים? למה לא באבות? למה דווקא שם? צריך לומר, מי שלא קורא, באבות ובמודים, למה דווקא על מודים? ועוד, מה העניין הזה לשחוט במודים? מה העניין בהודעה הזאת לשחוט במודים? והטוב שמך לך נאה להודות. כותב הספר, אני אומר את זה בקיצור נמרץ, אומר הספר תוירס חיים לרבי אברהם חיים שור מסכת בבא קמא. ונראה לפרש לפי שהוא התברך עושה חסד עם כל אדם בכל יום ובכל עת ובכל רגע. זה שאתה חי זה נס. זה שאתה מזיז ידיים זה נס, זה שאתה רואה בעיניים זה נס, וזה שאתה מדבר זה נס, וזה שאתה נושם זה נס. אבל אין בעל הנס מכיר בנסו. זה שאתה יכול ללכת ברגליים שלך נראה לך פשוט? אתה יודע כמה אנשים לא הולכים ברגליים? אתה יודע כמה אנשים יש להם כיסאות גלגלים? כל תנועה שאתה עושה זה נס, אומר התוירס חיים. על כל נשימה ונשימה זה נס, אומר דוד המלך בסיום תהילים. כל הנשמה תהלל יא, הללויה. אומרים חז"ל, אל תקריא כל הנשמה, אלא כל הנשימה תהלליה, הללויה. על כל נשימה צריך להגיד תודה רבה. אומר הספר תוירס חיים, בעצם היינו צריכים לומר על כל נשימה ועל כל הליכה, תודה רבה ותודה רבה ותודה רבה וישר כוח ושוב פעם תודה רבה. אבל אתה לא יכול. אתה לא יכול. מה? אתה נושם עכשיו, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. איך תיתן שיעור? יכול לתת שיעור? אתה לא יכול לתת שיעור. אתה הולך תודה רבה, אתה חושב תודה רבה, אתה יכול להשחיים ככה, אתה לא יכול. מה אתה, באו אנשי כנסת הגדולה, אמרו תשמע, אדם לא יכול כל רגע להגיד תודה רבה, הוא צריך להגיד תודה רבה. פשוט ככה, אם היית מקבל על כל נשימה 100 דולר, לא היית אומר לזה שנותן לך 100 דולר כל דקה תודה רבה? אפילו כל חצי דקה.
נכון? תודה, ותודה אם זה נתן 200, תודה רבה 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 רבה. נכון? על 200 דולר. נשימה! אתה נושם, אתה רואה בעיניים, אין לך בעיות בעיניים, אין לך בעיות, אין לך מכשירי שמיעה, אין לך, אתה יודע איך קוראים לך. אין לך פתק עם השם והכתובת שלך. אתה יודע איך קוראים לך, ואתה מדבר, ואתה יודע ללכת, ואתה יודע, תגיד תודה רבה על קוצת ושאל, אבל זה בלתי אפשרי. חזל, הורים לנו, כל נשימה ונשימה צריכים להלל כה, אתה לא יכול. באו שני שנשת הגולה ותקנו לנו, רבותיי, בוא נרגיד תודה רבה שלוש פעמים ביום. שלוש פעמים ביום. מתי? ערב ובוקר וצהריים. מה אנחנו עושים? רבותיי, בוא נלמד את הפרק. מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקינו ואלוקי אבותינו לעולם ועד. צורנו, צור חיינו, מגן אישנו, אתה הוא לדור ודור, נודה לך. ונספר תילתך על חיינו המצורים בידיך. והנשמותינו הפקודות לך, והניסיך שבכל יום עמנו והנפלאותיך וטובותיך, שבכל עת ערב ובוקר וצהריים, הטוב כי לא חלו רחמך, ואמרכם כי לא תמו חסדיך, כי אם עולם כבינו לך. אתה מודה לקדוש ברוך הוא שלוש פעמים ביום, בבוקר על הלילה, בצהריים על הבוקר, בערב על אחר הצהריים, אתה מודה לו שלוש פעמים ביום, זה מה שאמרו לנו השם כנסת הגדולה. רבותיי, מה היה הנחש? אתם יודעים מה היה הנחש? הנחש היה כפוי טובה. כפוי טובה. איך אתה יכול לומר? לבוא לאדם הראשון, להגיד לו, אל תשמע מה שהקדוש ברוך הוא אומר. הקדוש ברוך הוא יצר אותך לפני כמה זמן? שעה שביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח. שלוש שעות מאז שנבראת, כבר אתה עובר על הציווי של הקדוש ברוך הוא. היד הזאת, היד הזאת שברא אותה, שהיא עובדת, אתה לוקח אותה ואוכל מהפרי שהוא אמר לך לא לאכול. למען דאמר חיטה, למען דאמר גפל, למען דאמר מה שאתם רוצים, אתרוג. איך אתה לוקח את היד הזאת? איך אתה לוקח את השיניים האלה? ואתה עושה נגד ציווי הבורא. אומרים חזל שהקדוש ברוך הוא שאל אותו, תגיד, המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? מה אמר האדם הראשון? האישה. מה כתוב על זה בחזל? כאן התגלה האדם כפוי טובה. כפוי טובה. נתתי לך אישה, אתה שם עליה חבילות עוד? עליה אתה שם חבילות? האישה אשר נתת עימדי? איך אתה יכול להיות כפוי טובה ולעבור על ציווי הבורא? בא הנחש ואומר לו, תישאר זקוף. אל תתכופף. תעשה מה בא לך. רגע, מה זה בא בא לי? אבל הוא נתן לי את החיים שלי. על חיינו המסורים בידיך. הכל נשימה. אני אוכל תפוח ואני נשום מהאוויר שלו ואני אוכל תפוח? זה סותר הכרת הטוב. אומר לו הנחש, תעשה מה בא לך. תעשה מה בא לך. אומר לו הנחש, אל תכפיף את עצמך בפני הבורא. תכפיף את עצמך לרצונות שלך. מה הרצונות שלך? הרצונות שלך, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע, תעשה מה שאתה רוצה, אל תהיה כפוף אליו. יוצא שמה? שהנחש אמר לאדם הראשון, אל תתכופף. אל תתכופף, אל תשתחווה, אל תכניע את עצמך, אל תכיר טובה. אז מה עושים? לנו חז"ל, התיקון של זה, להתכופף. מודים אנחנו לך, תודה רבה, על חיינו, המסורים בידיך, והנשמותינו הפקודות לך, והניסיך שבכל יום עמנו, ערב, הבוקר וצהריים, הטוב כי לא חלו רחמך, אנחנו מכירים טובה ריבונו של עולם, שאנחנו נושמים, והאיברים עובדים כמו שצריך, והעיניים רואות כמו שצריך, והאוזניים שומעות כמו שצריך, והשיניים טוחנות כמו שצריך, ואנחנו בולעים כמו שאנחנו יכולים לבלוע, והידיים זזות, והרגליים הולכות, ברוך השם, הכל בסדר גמור, והעקבה עובדת, והמעיים עובדות, ברוך השם, סייעתא דשמיא, הכל רגע, רק אתה לא יכול להגיד כל רגע, תקנו לומר שלוש פעמים ביום. בא בן אדם ואומר, לא, אני לא משתחווה, לא משתחווה. לא משתחווה במודים, אני לא מכיר בזה. אתה לא מכיר בהכרה טובה שאתה צריך לתת לקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל? אתה יודע מה יהיה? שבע שנים אחרי המוות שלך, השדרה שלך תעשה נחש. למה נחש? סיבה פשוטה. כי הנחש אמר לך לא להתכופף. אתה לא מתכופף, השדרה שלך תהיה נחש. אז מה התיקון? בונים משכן. אומר לנו הפירוש יונתן, המשכן הזה בא לתקן את חטא הקדמון. מה החטא הקדמון? של הנחש. אז מה עושים? הבריח התיכון. הבריח המרכזי שמחזיק את המשכן. יש קרשים, יש אדנים. אבל איך מחזיק אותו? אתה הולך לשים עליו יריות מלמעלה, עיזים, חשים. איך תעמוד יציב? הבריח התיכון מבריח מן הקצה אל הקצה.
הבריח הזה נמצא מהבית של אברהם אבינו. מהבית של אברהם אבינו, ששם אברהם אבינו הראשון שנאמר עליו, אני והנער נלכה עד כה ונשתחווה. לוקח את הבריח התיכון הזה מהבית של אברהם אבינו, מבריח מן הקצה לנשא, כמו מה? כמו נחש שמשתחווה במודים. למה כמו נחש שמשתחווה במודים? כי כל החטא של הנחש היה, אל תודה לקדוש ברוך הוא ואל תשתחווה לפניו. אומר המדרש לכתרים עמד, מה היה? עמד יציב! יציב ולא משתחווה! אז מה צריך לעשות? עכשיו בתשובת המשקל, מה אנחנו צריכים לעשות? להשתחוות, להכיר טובה על כל צעד ושעל. אדם שמכיר טובה, לא במהרה הוא חוטא. מכיר טובה, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה, אתה נותן לי הכל, אני אחטא. אז זה הכוח שיש לנו במה? באמירת תודה רבה, ובזה אנחנו מכניעים את הכוח של הנחש. זה פירוש ההרטבה, השתחוויה. משתחווים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. עם אלה הדברים, אחרי שלמדנו עוד שורה אחת בעניינים האלה הקשורים לבריח התיכון, ונראה אולי גם בשיעור הבא בעזרת השם, נראה יסוד נפלא לשבת מברכים חודש אדר, שגם זה קשור לפורים וקשור בעזרת השם לשיעורים הבאים. יש לנו עוד כמה שיעורים עד פורים, נעשה בכל פעם לתת קצת. רבותיי, מתחילים כבר להוציא מגילת אסתר, צריכים כבר להוציא רבותיי, מי שלא מוציא מפסיד. עכשיו כבר צריכים ללמוד, כתוב בחז"ל ששתי שבתות לפני פורים צריך ללמוד. כבר יש לנו שתי שבתות לפני פורים, יש לנו עכשיו פרשת ויקל פקודי ויקרו. צריך להתחיל, ללמוד. אם אתה לא לומד, מה תדע? תבוא תקרא את זה כמו שקראת לפני שנתיים, צריך לקרוא אותו דבר מחדש. רבותיי, תשימו לב, אסתר המלכה מזמינה, הולכת, מסכנת את החיים שלה, צמה 3 ימים, 70 שעות צמה הגברת הזקנה הזאת, הייתה בת 80, ללכת לסכן את החיים שלה. אתם יודעים מה זה צום 3 ימים לאישה בת 80? לאדם בן 40 הוא בקושי שורד את זה. אנחנו אחרי יום כיפור, 25 שעות של צום, חוזרים הביתה כמו נחש, על גחונך תלך. אתה הולך בקושי. אישה בת 80, צמה 3 ימים, וצריכה לבוא לחשברוש למצוא חן בעיניו. תבוא עם הליכון, עם זונדה. איך תבוא ככה? יכולה לבוא לפני המלך בצורה הזאת. אומרת אסתר המלכה למרדכי, תשמע, אני מבקש את סליחה, אני הולכת לאכול 2 שעות לפני סוף הצום. גם אני ונערותיי הצום כן! יפה מאוד. אנחנו נאכל קודם, כדי שנקבל צבע קצת. או אתה חיוור, אומר לך, אחרי הצום, אתה נראה נורא חיוור. יפה מאוד. בסדר, אני אוכל מחר שוקולד וברזל וכבדים, יחזור בחזרה. מה שאיבדנו ב-25 שעות צום. יפה מאוד. היא נכנסת, מה היא מבקשת מאחשוורוש? מסכנת את החיים שלה. מי שלא יושיט לו את שרבית הזהב, מה יקרה? מת! אחדת עולמית! והבחור עם ניסיון. הוא הרג כבר את אשתו פעם קודמת. אין לו שום בעיה, אין לו בגץ. הוא עושה את זה ברגע, כמו פוטין. ברגע אחד. אין לו שום בעיה. נו. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. יפה מאוד. היא נכנסת פנימה. מה היא מבקשת ממנו? יש לי בקשה. יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר אעשה להם. שיבה! בקשה, יש מה שנקרא ישיבה של 3, זימון. מזמינה אותו ואת המן למשתה. איזה משתה? משתה יין. רבותיי, זה ארמון, אי אפשר להזמין ארוחת ערב? סטייק, משהו, צ'יפסים, משהו שיהיה. אני יודע מה, מוקפצים, לא חסר משהו, שיהיה משהו. לא, משתה יין, כל מה, בקבוק, 2 בקבוקים, לא דברים רציניים, יפה מה. באים למשתה כבר, חשברוש מתהפך, לא הגולגולת. מה הגברת הזאת רוצה? גם מחר משתה. מה קרה לך משתה? מה כל היום משתהות? מה קרה לך? זה צרפתים פה? צרפתים כל היום שותים. מה יש לכם אתם? מה קרה? תביא משהו לאכול, הרכבה ריקה עושים רק צילומי רנטגן. תביא משהו. לא, רק שותים. שואלים מפרשים, מה קרה? משתה היין, קדקוד גדול, צריכים לשתות יין בפורים, למה? אומר עמוד רעם, כי כל הניסים שלנו היו בגלל משתה היין, אז זה יפה מאוד, משתה יין. רבותיי, מה קורה? במשתה השני אומר לו, איש טוב ואויב, המן הרע הזה, הנה זה הבן אדם, זה וואו, הנה הבן אדם, יפה מאוד. המן קמה, משתה כולו סחורי, יוצא החוצה אל הגינה. בגינה הוא רואה מה? הוא רואה ששם הורסים לו את העצים, הכל בסדר גמור. מה קורה? אומרים חז"ל בגמרא, ברגע שאסתר הלכה לשכב במיטה אחרי מה שקרה, המן הולך אחריה ומנסה להתחנן על נפשו. בא מלאך מיכאל ומה עושה? דוחף אותה על אסתר המלכה. רבותיי, דוחף אותה על אסתר המלכה. רבותיי, מלאכים עושים דברים שלא כדין. לקחת אותה, לדחוף אותה, לדחוף את המן עליה, הרי לא, הוא לא נפל עליה. הוא לא נפל. הוא עמד להתחנן על נפשו, בא מלאך עושה טח.
פעם הוא נופל ובדיוק אחשוורוש נכנס. גם לכבוש את המלכה, מי בבית? תגיד, מה? אתה לא מתבייש? אומרים חז"ל, הוא ניסה לקום, ומה עשה המלאך? אומר רש"י, דחף אותו בחזרה. די, הוא כבר רצה לקום, מה קרה לך? לא אומר, אתה לא תקום, מה הכניס לך עליה? מה קרה? מה? זה מלאכים? זה לא תגיד, זה השטאזי של משטרת ישראל. אתה מדבר על מלאכים. מלאכים עושים דבר כזה? איזה דבר זה? מה קרה פה? טוב, רבותיי, למדנו מכאן יסוד נפלא, רוצים ללמוד אותו. רבותיי, בואו נלמד עוד דבר. יש לנו בשעה שהמן יוצא החוצה, אומר לו בן המשתה הראשון לשני, מגיע בלילה, הוא נדדה שנת המלך, המלך כולו סערורי, לא יודע מה מתרחש, אומר, שמע, אולי יש איזה תוכנית שאסתר ביחד עם אחשוורוש מתכננים, ביחד עם המן משתכננים משהו, ואף אחד לא אומר לי, למה? כי אני כפוי טובה, אני כפוי טובה, אני לא משלם. בקש לקרוא את ספר הזיכרונות, פתאום הוא רואה מרדכי, הציל בקטן בטרש, יפה מאוד. זה בין המשתה הראשון לשני, יפה מאוד. בלילה מגיע המן לעשות עץ גבוה בחצר המלך, גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את המן על העץ. מאיפה העץ, איזה עץ, מתי מצאו עץ גבוה, קיצור, כל הדברים האלה צריכים ללמוד. מה שקרה, אומר לנו רבותינו, מיד שואל אחשוורוש, מי בחצר? אומר לו המן בחצר, וואי יבוא, יומון, מגיע הומון, אומר, תגיד, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? תגיד מה לעשות? מה אתה היית אומר? שואלים לך, תגיד, אתה בא למישהו, אומר, תגיד, מה היית עושה למישהו שאתה רוצה? אני הייתי אומר, סליחה אדוני ראש העיר, סליחה אדוני ראש הממשלה, סליחה אדוני רב, תלוי מי הבן אדם. תלוי מי הבן אדם. אם הבן אדם הוא אדם פשוט, תיתן לו אוטו יפה, בסדר. אם הוא אדם תורני, תקנה לו מה שנקרא, שס, אני יודע, שס, הוצאת מטיפתא. הבנתי, תן לו משהו. אם תיתן לאחד שכל התורה מעניינת אותו, תקנה לו פיאט אונו, מה? הוא צריך שעת משהו, תן לו איזה משהו, שעת עם שולחון אורוך, הבנתי, תלוי מי זה. מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? הוא מיד יורה. יקחו את הסוס אשר רכב עליו המלך ואת הכתר וישימו. מה זה, מאיפה יוצא לך המחשבות האלה? אדוני המלך, תן לחשוב חצי שעה, ניגש פה, יעשה קפה, יעשה הראש ככה, נראה מה יצא לי. יושב, הוא אומר, יעשו. אומרים לך, זה סימן שמה? הוא כל הזמן חושב, יבוא יום, ואני אסע על הראש, אני אסע, וחושב, חושב. בסוף גם משהו חושב כל היום, יפה מאוד. רבותיי, מהר קח את הלבוש ואת הסוס ועשה כאל מרדכי, תלך, הוא הולך לוקח מרדכי על הסוס, רחובות העיר, מהבית כנסת, 20, הכל ידוע. מה קורה? בדרך הוא הולך, אומר, ככה יעשה לאיש. הבת שלו, אומרת הגמרא, הבת שלו עומדת למעלה, ושומעת שהאבא שלה, מה היא עשתה? לקחה ביף של שופכין ושפכה על הראש של אבא שלה. יפה מאוד. ואז שאבא שלה הסתכל, מי זה? היא רצה שהכל פגע באבא שלה, היא רצה שזה יתנף את מרדכי. ואם מרדכי יהיה מלוכלך, אז יגידו לו, בוא, זה לא יפה שהאיש אשר חפץ ביקרו, ילך עם ג'יפה לחליפה, יקחו אותו בחזרה, ואז יתפוצץ העניין, זה נפל הכל על אבא שלה. ואז מה? היא ראתה את זה, מה קרה? קפצה מלמעלה למטה ומתה. המן חוזר הביתה, מה כתוב בפסוק? הוא חזר אבל וחפוי ראש. למה? ולבת שלו מתה, וגם חפוי ראש מהצ'יפה, יפה מאוד. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, מה קרה? הקדוש ברוך הוא לא סתם מעניש אנשים. הקדוש ברוך הוא גרם לו להיות אבל. אבל, מה קרה? על מה אבלות עכשיו? באמצע פסח. מה קרה? מה מונח כאן? טוב, זה מה שכתוב. רבותיי, בוא נלך הלאה. כדי להבין את הדבר, אני רק רוצה לשאול שאלה פשוטה. הקדוש ברוך הוא סיבב שהעניין הזה של הגורל שהפיל המן היה בחודש אדר. חודש אדר, המזל שלו מה? דגים, זה המזל של החודש, זה יכול להיות גם במזל בתולה וגם במזל קשת, וזה יצא במזל דגים. אין דבר שנקרא במקרה, לכל דבר יש הסבר, ואני רוצה ברשותכם לעמוד על ההסבר הזה בכמה דקות. ישנה הלכה שנוהגים להתחפש בפורים, יפה מאוד, הלכה, יש כאלה שמקיימים אותה בעידור, יש כאלה שמקיימים אותו קצת, יש כאלה שמתחפשים. מה העניין להתחפש בפורים? אנחנו מחופשים כל השנה, למה להתחפש בפורים? מה מונח בזה? כדי להבין את העניין, אני רוצה, רבותיי, בואו נקרא ביחד פסוק, שבת מבורך עם חוידש עוד אורשני. אומרת התורה, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תאום, והארץ הייתה תוהו זו גלות בבל, ובוהו זו גלות מדי, וחושך זו גלות יוון. במה? ואחרי זה מה? תאום זה מה זה? גלות אדום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה רוחו של משיח. יוצא שבפסוק השני בתורה כבר רמוזים, מה? ארבעת הגלויות.
ובואו לגלות מדי. מה הקשר בין ובואו לגלות מדי? יוון, אומרת הגמרא, אומר המדרש, יוון, שהחשיכו עיניים של ישראל. אז מה קשור ובואו? שנאמר ויבהילו להביא את המן. ובואו זה המן, יפה מאוד. המן ומדי. בואו נלך הלאה. ארבעה נערות יוצאים מעדן. הנער הראשון שיוצאים מעדן, איך קוראים לו? איך קוראים לו? פישון. מה עושה פישון? הוא הסובב את כל ארץ החבילה אשר שם הזהב, הוא זהב את הארץ ההיא, טוב, זהב כנגד איזה גלות זה? איזה גלות? בבל. הבאנו זהב הכסף ונחושת, זהב כנגד גלות בבל, כסף כנגד גלות מדי. ומה? נחושת כנגד גלות יוון. אז מה זה זהב? מה זה זהב? בבל. הנהר השני מה הוא? גיחון. למה קוראים לו גיחון? למה גיחון? למה גיחון? מסיבה פשוטה מאוד. אומרים חז"ל גיחון, אתה יודע למי קוראים גחון? כל הולך על גחון, כל על גחונך תלך. מי זה נקרא גחון? מדי נקרא גחון. למה נקרא גחון? כי המן הרשע נקרא גחון. המן הרשע הוא הנחש, אומר המדרש. אומר רש"י, גחון על שם גחונך תלך, שהיה המן הרשע מזרע עמלק שף עמה כנחש, שנתחבר עם אחשוורוש לפרותן של ישראל, ונחש נקרא גיחון. על שם הגחונך תלך. יפה מאוד. אז לנחש, איך קוראים לאמן, איך קוראים לו? קוראים לו נחש. יפה. אומר המארזו, שהיה אמן דומה לנחש מלשין, לאבד את ישראל, והנחש הולך על גחון, כמו שנאמר, על גחונך תלך. וישב, פירוש הדבר, משפשף ומתחכך במלכות מדי, וזהו שכתוב, גיחון כנגד מדי. רבותיי, מה הקשר ביניהם? כותב המארשו, אתה רוצה לחפש את המן, איפה הוא נמצא? אומרת הגמרא בחולין, קוף למתת. המן מן התורה מניין? המן העץ. אתה יודע איפה נמצא המן? בחטא העץ. מי זה היה בעץ? אתם יודעים מי היה בעץ? הנחש, אדם וחווה. אז אם המן מן התורה ומן העץ, המן הוא אדם הראשון, אדם הוא חווה, או המן הוא כנגד הנחש. מי זה? הנחש. הנחש הוא המן. אומר החידה, המן ראשי תיבות הוא משורש נחש. המן ראשי תיבות הוא משורש נחש. זה המן, יפה מאוד. תפתחו מארשו, אומר המארשו שם בחולין. המן מן התורה מניין שזהו שם המיוחד לו. ואמר המן העץ במעשה נחש, לפי שהוא מגזע צפוני, מעשיו ומעלק אשר כוחם, הנחש הקדמוני. וכן אומר הגרו בקדושי אגדות מסכת בכורות, המן מן התורה מניין? שנאמר המן העץ, והעניין כמו שנאמר במגילה, כי המן ועשרת בניו הם סיטרא אחרא, והנחש ותלו אותה לעץ על סיבת עץ הדעת. כך אומר המהרש"א הגאון במסכת בכורות. אומר המהר"ל, אותו המן הוא גלגול נחש, הוא משורש נחש. בפעם הקודמת הוא החטיא את חווה באכילה מעץ הדעת, עכשיו המן חוזר בחזרה ועושה משתה, ומהמשתה הזה מה הוא רוצה? שכולם יאכלו והוא יחטיא אותם בכל העבירות האמורות, ועל ידי זה מה? הוא יביא להשמדת עם ישראל. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. זה מה שהוא רוצה. אומר המהר"ל באור חדש, אומר תדע לך שכל זה הוא משורש הנחש, הכל מאותו שורש נחש קדמוני, כי הנחש הוא המן, המן הוא הנחש. אם אלה הדברים רבותיי בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בוא נראה דבר נפלא ביותר. רבותיי, אומר לנו רבותינו דע לך, כל השמות שאתה קורא במגילת אסתר, כולם תחפושות, כולם. מרדכי הוא לא מרדכי, והמן הוא לא המן, ואסתר היא לא אסתר. ולכן לובשים תחפושות בפורים. למה? אומר הילקוט הראובני, כותב החידו, כותב המנחסוני, מרדכי הוא האדם הראשון. אסתר זו חווה, והמן זה הנחש. וחזרו שלושתם ביחד. למגילת אסתר, לפונדק אחד, כלגלות את האסתר שבחטא אדם הראשון. מה היה חטא אדם הראשון? הכל נחש. רבותיי, בואו נראה. מה היה החטא שממנו אכל עץ הדעת? מה היה? אחד אמר, אומר גפן היה, אחד אומר תאנה היה, אחד אומר חיטה היה. למאן דאמר גפן היה, נתנה לו מן העץ ויאכל, הוא סחטה ענבים ונתנה לו. ובזה החטיאה את חווה והחטיאה את אדם הראשון. חוזר אדם הראשון הוא מרדכי, וחוזרת אסתר המלכה היא חווה, ועכשיו היא מזמינה את נחש למשתה, ונותנת לו לשתות יין. עכשיו אתה תשתה משתה היין, לא מזמינים ארוחת צהריים. כי אתה צריך לתקן את מה שנתת לאכול מה? מעץ הדעת, למאן דאמר, גפן היה.
אז מה אתה תעשה? אתה תשתה מעץ היין, מהגפן. יפה מאוד. רבותיי, יוצא שמה? הוא רוצה להחטיא אותם באכילה, במידה כנגד מידה נעשה הדבר הזה. רבותיי, מה אמר הנחש? אתם זוכרים מה אמר הנחש לאדם הראשון? תישאר זקוף! אל תשתחווה לאדם הראשון! אז למי כן להשתחוות? תשתחווה אליי. אם תשתחווה לנחש שמה? תאכל מעץ הדעת והייתם כאלוקים יודע טוב ורע. אז מה? תעשה בדיוק מה שאני אומר לך, לא מה שהקדוש ברוך הוא אומר. חוזר מרדכי בשם אדם הראשון, ומה עושה? ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. בפעם הקודמת אתה אמן אמרת לי להשתחוות, היית נחש, השתחוויתי, עכשיו התיקון מגיע. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, הוא לא משתחווה, זה התיקון שלו. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אומרים רבותינו דבר נפלא ביותר, כותב הספר דבש לפי ועוד. רבותיי, דע לך, כאשר אדם הראשון, מה עשה? אדם הראשון נדחף עתיך, הנחש מה? רצה לפתות את חווה לאכול מעץ הדעת. איך הוא עשה את זה? אומרים חז"ל ממדרש רבה בראשית רבה פרשה י"ט. כשהוא ראה את חווה עוברת, מה עשה? דחף אותה על העץ. דחף אותה על העץ, היא נגעה בעץ. מה קרה? אמר, ראית לא קרה כלום? הנה אני נוגע באש, אין זרם. רואה? הכל עובד. קדוש ברוך הוא ראית, תגיד בעץ לא קרה כלום. כמו שנגעת לא קרה כלום, גם תאכלי לא קרה כלום. יוצא שהנחש הזה דחף אותה על העץ, ואמר, ראית לא קרה כלום? ככה תאכלי מהעץ לא יקרה כלום. בא מלאך מיכאל ואומר, אתה דחפת אותה על העץ, עכשיו אני אעשה לך בחזרה. מה? מגיע לבית של אחשוורוש, דוחף אותה על אסתר המלכה. לא קורה כלום, אל תדאג מותק, הכל בסדר. רק ברגע שנכנס אחשוורוש, אגן נכבוש את המלכה עם מי בבית, הדבר יצא מפי המלך, ופני המן חפו. מה? כולו מה? רק דחפתי אותך, מה קרה? הכל בסדר. לא קרה כלום. לתשם לך מידה כנגד מידה. אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא לנחש, אתה מה עשית? אתה גרמת מוות לכל העולם. כך כתוב בתורה, העונש שלך יהיה, מן עפר אתה ולפרת שוב, אתה מה הבאת? אבלות על העולם, בגללך מתים אנשים, הבאת מוות לעולם. אתה הבאת מוות לעולם, לכן המן נכנס הביתה, אבל וחפוי ראש. פירוש הדבר, כל מה שאתה מוצא כאן, אתה מוצא דבר אחד, הכל קשור למה? לחטא אדם הראשון, הכל סובב את חטא אדם הראשון. אם אלה הדברים רבותיי, בוא נלך למזל החודש הבא לנו טובה, חודש אדר מזלו דגים. רבותיי, בשום מזל אין כפל. בשום מזל אין כפל, נכון? יש לנו מזל סרטן, ומזל שור, ומזל דלי, ומזל בתולה, אין כפל. תשאלו אותי, מוזניים, מוזניים, תאומים גם, אותו דבר. אתה יכול לשים אחד ולהגיד שזה תאומים? לא. אתה יכול לשים מוזן אחד, להגיד זה מוזניים? לא. אם אתה שים מוזן אחד, זה נקרא מצנח הפוך. אם תשים אחד, אז זה מזל אדם, זה לא מזל תאומים. אתה חייב לשים שתיים. דגים, אתה יכול לשים אחד, כמו שור אחד, כמו תלה אחד, כמו דלי אחד, כמו סרטן אחד, אז יש אחד, קוראים לו דג. למה יש דגים? כי המזל הזה יש לו שתי חודשים. פעמים אדר א', פעמים אדר ב'. שני חודשים, לכן זה דגים. יפה מאוד. רבותיי, למה נפל כל העניין של פורים בדגים? למה? כתוב בספרים הקדושים שכל הבעלי חיים חטאו באכילה מעץ הדעת. כולם חטאו. חווה כתוב, ותיתן גם לאישה, אומר חז"ל, מה זה גם לאישה? תראה, ותיתן לאישה, מה זה גם לאישה? מלמד שחווה עברה מעץ הדעת, או מהיין, או מהאתרוג, או מהתמר, מה שאתה רוצה, או מהתאנה, ונתנה לכל בעלי החיים. אבל בוא רגע סוס, תאכל בבקשה. בוא חמור, תאכל קצת, נתנה לכולם לאכול. כולם אכלו בהמות, חיות ועופות, חוץ מעוף אחד. איך קוראים לו? עוף החול. עוף החול, אחד לא אכל, עוף החול. לא יודע למה הוא אכל, אין מושג. לא כתוב בחז"ל, מה הוא לא אכל, מה קרה לו. לא אכל, יפה מאוד. אמר לו, קדוש ברוך הוא, אתה לא אכלת, תקבל שכר. מה השכר שתקבל? אתה תחיה, כל אלף שנים הוא עובר שיפוץ, נותנים לו את זה, הוא נעשה מתחדש מחדש וחי מחדש. מי עוד לא חטא מעץ הדעת? דגים. דגים לא חטאו בעץ הדעת. לא חטאו בעץ הדעת, לכן הם לא מתו במבול. לא מתו במבול, הם לא שייכים למוות. למה? לא אכלו מעץ הדעת? יפה מאוד. אומרת הגמרא בחולין כ"ז, בהמה צריכה שחיטה של רוב שתי סימנים. עוף צריך שחיטה של רוב של סימן אחד. ודגים? לא צריכים שחיטה. אסיפתה זוהי שחיטתה. מוצאת אותה מהמים, נגמר. אין לו חלב ואין לו טרפות, אין לו שום דבר. דג הוא אין לו שום דבר. למה הוא לא צריך שחיטה? הוא לא צריך תיקון. הוא לא אכל מעץ הדעת, הוא לא צריך תיקון. לדגים אין שמות, אתם יודעים שאין לדגים שמות.
בתורה כתוב, היעץ אלוקים את התנינים הגדולים. אין לך לא בורי, ולא נסיכת הנילוס, ולא סלמון, ולא סול, ולא, לא יודע איך קוראים לזה, הפריון, ואין הפריון, כל מה שאתם רוצים. אין דברים כאלה, אין שמות. כל השמות האלה זה שמות שדייגים נתנו. אין שמות שהקדוש ברוך הוא נתן. אין שמות. יש שם של סוס וחמור, זה כתוב בתורה. בבהמות, המותרות לאכול, ואסורות לאכול, מופיע. את השלף, ואת החסידה, ואת הענפה, ואת הטלף, יש שמות. דגים אין, דמה אין שמות. כי הם לא צריכים תיקון, השם זה תיקון. כל אחד עם השם שלו, זה תיקון, תיקון. אתה נותן שם, מתקנים אותו. אל תגיד לכם. ואם אתה שומע איזה שמות מוזרים, אנשים אומרים, אתה משתגע פשוט. הייתי באיזה שמחה, ברית מילה, טוב, אדם, מה שנקרא רחוק משמירה, קרא לבן שלו מקבי. יקור שמו בישראל, מקבי. חשבתי, יש עוד איזה שם, אני יודע. מקבי, מקבי בן ישראל. ברוך השם, פיין, הכל בסדר גמור. הלכתי הביתה, אמרתי לשמי, איזה משוגע, איזה שם הוא נתן. הבן אדם הזה כל היום יחטוף מכות מביתר. זה התיקון שלו. כל שם מהווה תיקון. אתה נותן שם למישהו, השם הזה אומר משהו. מה אתה נותן שם ככה? שמות אומרים תיקון, לדגים אין שמות. אז מה זה השמות האלה? סלמון, זה שם משפחה של מישהו. דייק שמצא אותם, קראו לו סלמון, קרא את זה. אחד רצה שאשתו תהיה מלכה בחוץ, אז הוא קרא לה נסיכת הנילוס. הוא אומר שם, את תהיי נסיכה על הנילוס, לא הייתי בבית. הוא אומר שם, כל אחד נתן שם, זה נתן לו דניס, זה נתן לו פורל, כל אחד נתן שמות. אין לדגים שמות, כי שמות זה תיקונים, הדגים לא צריכים תיקונים. החודש הזה, חודש אדר, מזלו דגים, כי בחודש הזה מתקנים את חטא אדם הראשון. בחודש הזה אפשר להגיע לתשובה, כמו שהזכרנו קודם, כאילו לא התמאמנו, כי אתה שבנו זה פעמיים. אפשר לעשות תשובה מה שלא עשית באלול, מה שלא עשית בתשרי, אתה יכול לעשות באדר. לכן יש לנו שנה מעוברת ולכפרת פשע, כדי לתקן את כל החטאים האלה, זה פעמיים בחודש ה-12 פעמיים. זה החודש הזה הבא לנו לטובה. יקרחצ'הו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל ישראל לטובה, שנזכה אל היהודים, אוי סו אוי רו ושמחו וסוסם ועיקור, ובעזרת השם, שכל היהודים בכל תפוצות ישראל, ברוסיה או באוקרניה, הקדוש ברוך הוא ישמור על כולם, ובעזרת השם, כולם ישמור אותם השם מכל הצרות, מכל המלחמות, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. חלם ונקה שאולה, הקדוש ברוך הוא לדעת כל ישראל לפיכך.